פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם השבת, פרשת צו. השבת גם נקראת בשם שבת הגדול. כמה וכמה סיבות יש מדוע נקראת השבת הזאת שבת הגדול, נראה בעזרת השם בהמשך. אחד הסיבות בגלל ההפטרה שנקרא בשבת זאת, הפטרת הנביא מלאכי. הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא לפני בוא יום השם הגדול והנורא וכולי. היינו רוצים ברשותכם לעמוד על רעיון ידוע ומפורסם שכבר דיברנו בו בעבר, רק נחזור על הדברים. כותב הטור ואחריו השלה הקדוש, כאשר חל אירוע במהלך השבוע, יש לו קשר בשבת שלפניו, והשבת שלפני חג הפסח היא בשנה פשוטה, בשנה שאיננה מעוברת, היא פרשת צו. כותב הטור, כאשר חל אירוע במהלך השבוע, יש לו קשר בשבת שלפניו, וכולם מחפשים את הקשר שישנו בין פרשת השבוע לבין חג הפסח. הטור מביא כך את הרעיון, פקדו ופסחו, קודם כל פרשת צו מלשון פקודה ואחרי זה חג הפסח, וכמובן שמה שהטור רוצה לומר לנו, תחפש את חג הפסח בפרשת צו. כל אחד ואחד שהוא מחפש את חג הפסח מוצא אותו בפרשת בו, שם דיני חג הפסח. החודש הזה לכם ראש חודשים, אבל כותב הטור, כאשר חל אירוע במהלך השבוע, תמצא את החיבור בפרשה שלפניו. הקשר שכולם קושרים וכולם מחברים נמצא בקורבן תודה. קורבן תודה נמצא בפרשת השבוע, אומרת התורה, אם על תודה יקריבנו, ויקריב על זבח התודה חלות מצות בעולות בשמן, ורקיקי מצות משוחים בשמן, וסולת מרווחת חלות בעולות בשמן. אלה הדברים שמופיע בתורה בפרשת השבוע, וכאן יש לנו את הפרשה הזאת, הפרשה שעוסקת בעניינים הקשורים לחג הפסח דרך קורבן תודה. היינו רוצים לדעת את הקשר שיש בין קורבן תודה לבין חג הפסח. רש"י הקדוש מביא את דברי הגמרא במסכת ברכות, אומרת הגמרא במסכת ברכות, אם על תודה יקריבנו, אומר רש"י, אם על דבר הודעה על נס שנעשה לו, כגון יורדי הים והולכי מדבריות וחבושי בית האסורים וחולה שנתרפא, שהם צריכים להודות שכתוב בהם יודו להשם חסדו ולפניותיו לבני אדם ויזבחו זבחי תודה. בזמן שבית המקדש היה קיים, אדם שעבר את אחד הדברים האלה, או הולכי מדבריות או חבוש או חולה, אדם כזה הביא קורבן תודה. קורבן תודה מכיל קורבן שלמים, זה הדבר הראשון. ודבר נוסף, מעבר לקורבן השלמים, הוא מביא 40 סוגים של לחמים, 30 סוגים של מצה ו10 סוגים של חמץ, כמו שאומרת התורה בפרשת השבוע, יש לנו מצות, יש לנו חלות ורקיקים ורבוחה, אלה הדברים שהאדם היה מביא קורבן, וכידוע לכולם, כבר עסקנו בזה בעבר, הכהן נוטל אחד מכל אחד ומחזיר לבעלים 36 לחמים, כשצריך לאכול את זה ביום ולילה, וזה היה קורבן תודה. ידועים דברי הטור, הטור כותב, שנהגו באשכנז לעשות את שלושת המצות בליל הסדר, נהגו לעשות את זה מעיסרון אחד, זכר ללחמי תודה. כותב לנו הטור שהמנהג באשכנז לעשות את זה מלחמי תודה, כי הטור בעצם מתכוון לקשור את קורבן תודה אל חג הפסח, והקשר פשוט מאוד. הקשר הוא פשוט, ועליו עומד גם המהרש"א, אם תחפשו את המהרש"א במסכת ברכות, על ארבעה צריכים להודות, אומר המהרש"א, 4 כוסות בליל הסדר, כנגד 4 צריכים להודות. הכוס הראשון של הקידוש, אומר המהרש"א, זכר ליציאת מצרים, עוברי ימים. הכוס השני, כנגד הולכי מדבריות. הכוס השלישי, כנגד חולה שנתרפא. והכוס הרביעי, כנגד חבוש שיצא מבית האסורים. כותב לנו הטור, נהגו לעשות 3 מצות על השולחן, על שולחן אל הסדר מניחים 3 מצות, זכר ללחמי תודה, עושים אותה מיסרון אחד. והיסרון הזה שמונח כאן, מה הסיבה? הסיבה פשוטה מאוד, כיוון שרק 3 דברים אירעו ביציאת מצרים. ביציאת מצרים עברנו את הים, יצאנו מבית האסורים והלכנו במדבר.
חולה שנתרפא הרה רק בחג השבועות, בשעת מתן תורה. אז לכן רק שלוש מצות מונחים על השולחן. החלק של החמץ שנמצא בקורבן תודה הוא מכוון כנגד חולה שנתרפא, כי החמץ הוא כנגד גופו של האדם שהחמיץ, גופו נהיה חולה, ועל ידי זה שהוא מביא את החמץ מסמל את החולה שנתרפא. החולה שנתרפא, החלק הזה שייך יותר למעמד הר סיני, שם עם ישראל כבר נרפאו כל החולים במעמד הר סיני, כמו שחזל דורשים בכמה וכמה מדרשים במעמד הר סיני, ויעמדו, מכאן שכולם נרפאו להם הרגליים, כל עם ישראל רואים את הקולות, סימן שהעברים נרפאו, כולם שמעו, הכל נעשה בשלמות מיוחדת שנעשתה במעמד הר סיני. אם ככה מצאנו את הקשר הזה, והקשר מבורך מאוד, הקשר מובן טוב מאוד, ולכן היינו רוצים ברשותכם קצת לעמוד על הרעיון הזה, לנסות להבין מה מונח כאן בכל הנושא הזה של הקורבן תודה. הסברנו אותו בסייעתא דשמיא, והיינו רוצים להיכנס לחיבור נוסף שדרכו היינו רוצים להיכנס לנושא המרכזי שנעסוק בו היום. אומרת התורה בפרשת השבוע, פרשת השבוע פרק ו', אומרת התורה, וידבר השם אל משה למור, דבר אל אהרון ואל בניו למור, זאת תורת החטאת. במקום אשר תשחט העולה, תשחט החטאת לפני השם, קודש קודשים היא. התורה אומרת לנו, התורה מדברת לגבי קורבן חטאת, ואומרת התורה שקורבן חטאת, שוחטים אותו במקום ששוחטים את קורבן העולה. קורבן העולה, דיברנו בשבוע שעבר. קורבן העולה נשחטת בצפון, מי שאומר בכל יום קורבנות, יודע שהסדר של הקורבן הזה, קורבן עולה, הוא נשחט בצפון, שחיטתן בצפון. אותו דבר אומרת התורה, כמו שקורבן עולה שחיטתם בצפון, אותו דבר גם קורבן חטאת שחיטתו בצפון. מדוע התורה לא כותבת במפורש? למה התורה שמה את קורבן החטאת בדיוק במקום העולה? שאלת הירושלמי. הירושלמי שואל את השאלה הזאת, והירושלמי גם עונה תשובה. אני אקריא לכם את לשונו של הירושלמי, ונבין מלשונו של הירושלמי מה נעשה כאן. אומר הירושלמי, יבמות, פרק ח' הלכה ג', נקרא את הירושלמי בפנים. אמר רב לוי בשם רבי שמעון בן לקיש, במקום אשר תשחט העולה, תשחט החטאת לפני השם. מה הסיבה? אומר הירושלמי, שלא לפרסם את החטאים. אותו דבר אפשר למצוא במדרש רבה, ויקרא רבה, פרשה למד בית, עוד וב, זמין יותר. אומר לנו אומר המדרש, אותו דבר. אמר רב לוי בשם רבי שמעון בן לקיש, במקום אשר תשחט העולה, תשחט החטאת, לא לפרסם את החטאים. כי אם היו שמים את החטאים במקום מיוחד, כל מי שהיה נמצא בעזרה יודע שהאדם הזה שהגיע עכשיו, מביא את הקורבן הזה, הוא בא להביא קורבן חטאת. והתורה לא רצתה לפרסם את עושי החטאים, היא לא רצתה שעושי החטאים יתבזו, לכן אמרה התורה, במקום אשר תשחט העולה, תשחט החטאת. מי שמביא קורבן עולה, עולה יכולה לבוא רק על הירור, ולכן אף אחד לא יודע מה היה חטאים, וככה להסתיר את החוטאים. אלה הדברים שאומר הירושלמי, וקורבן העדה שם אומר, ולכך לא קבע לחטאת מקום בפני עצמו לשחיטתו, שלא יבינו הרואים שהיא חטאת, ועל ידי זה יתבייש החוטא. הכלי יקר כבר במקום אומר, שיש הבדל בין קורבן עולה לקורבן חטאת, אפשר להכיר בקורבן עצמו, הוא נשאר בשאלה, מי שירצה יעיין שם בפנים, אבל אלה דברי הירושלמי ואלה דברי המדרש. ברבינו בחיי, הוא הולך על אותו קו, אומר רבינו בחיי, קורבן עולה כידוע כולם בא על עבירה של הירור, וקורבן חטאת בא על מעשה. אז הוא אומר, היות ונעשה באותו מקום, במקום אשר תשחט העולה, תשחט החטאת, אז אדם לא יודע אם זה בא על הירור עבירה או לעבירה עצמה, ולכן זאת הסיבה שזה נעשה באותו מקום, כדי להסתיר ולא לבייש את עוברי העבירה. את אותם דברים ניתן למצוא גם בגמרא במסכת סוטה, בדף למד בית עמוד בית, אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בר יוחאי, מפני מה תקנו תפילה בלחש? למה תקנו שהתפילה, תפילת הלחש, תפילת העמידה תהיה בלחש? כדי לא לבייש את עוברי העבירה. הסיבה היא כדי לא לבייש את עוברי העבירה, שהרי לא חילק הכתוב בין חטאת לעולה. הנה יש לנו כאן הגמרא לפנינו, אומרת הגמרא, התורה לא חילקה בין קורבן חטאת לקורבן עולה, שניהם מוקרבים במקום אחד, והסיבה היא כדי לא לבייש אותם. אותו דבר אומר רש"י שם במקום, במסכת סוטה, שלא לבייש את עוברי העבירה המתוודים בתפילתם על עבירות שבידם. אדם מתוודה בתפילה, אף אחד לא צריך לשמוע את זה, לכן התפילה היא בלחש, והתפילה היא בלחש כדי שלא ידעו על מה אתה מתוודה, זאת הסיבה שתפילת העמידה היא בלחש. את אותם דברים
נמצא גם בגמרא במסכת יומא, אומרת הגמרא ביומא דף חפה א', הגמרא מונה שם את הניסים שהיו לאבותינו בזמן שבית המקדש היה קיים, אחד הדברים שנאמר שם, עומדים צפופים ומשתחווים רווחים, עומדים היו בעמידה היו צפופים, שהמשתחווים היה רווח, זה נס עצום, כי בעמידה נכנסים הרבה יותר אנשים במקום אחד, בהשתחוויה אתה צריך מקום רחב יותר, אומרת הגמרא, אחד הניסים שהיה בבית המקדש, עומדים צפופים ומשתחווים רווחים, כותב שם רש"י, כדי שלא ישמע אחד את וידויו של חברו ולא ייקלם, כדי שאף אחד לא ישמע את הוידוי של החבר ולא ייקלם, עד כאן הדברים, יוצא שהתורה מנסה להסתיר את החטאים, אדם שחטא, התורה מנסה להסתיר את זה, כדי שאדם לא יתבזה, יש לו עסקים בינו לבין קונו, אף אחד לא צריך לדעת מהעבירות שיש לו בינו לבין קונו, אלה הדברים שלמדנו גם מדברי התורה, כפי שלומד הירושלמי, גם מדברי המדרש והיקרא רבה, גם מדברי הגמרא במסכת סוטה, וגם מרש"י במסכת יומא. בספר אוזניים לתורה הוא עומד על הערה מאוד מאוד מעניינת, אומרת התורה, במקום שאשר תשחט העולה, תשחט החטאת, קודש קודשים היא, מה באה התורה לומר לנו כאן? אומר לנו הספר אוזניים לתורה. הוא בא התורה להזיר את הכהנים, שלא יגלו את סוד הבעלים. הבעל שמביא לך את הקורבן, הוא צריך להתוודות לפניך. הרי בשעה שהוא בא, אתה צריך להקריב את קורבן החטאת, אתה צימו שומר את הגמרא. כל עבודתה צריכה להיות לשם חטאת, לשם בעלים ולשם אותו חטא, כך אומרת הגמרא. אז אתה עומד בפני הכהן ואתה מתוודה לפניו, כך וכך עשיתי. ואתה מספר לו על החטאים שלך, לשם זה הוא מביא את קורבן החטאת. כותב הספר אוזניים לתורה, ופן יהיה זה חטא שהמספרו ינחות כבוד מהשומעים. אולי הכהן שנמצא באותו משמרת אומר, אל תשאל מי היה פה. היה פה האיש הזה והזה, וואלה איזה חתיכת חטא הוא עשה, חבל על הזמן. ותעשה מזה פרסומת, תעשה מזה, ועל ידי מה? כנהוג בין הטיפשים. הטיפשים הולכים ומפרסמים, זה עשה עבירה פלונית, והכהן הוא אומר, ייקח קרדיט, ינחול כבוד מהשומעים בעד ציפורו, כנהוג בין הטיפשים. אומר הספר אוזניים לתורה, אם אין לך איזה כהן אחד שירצה לרכוש קרדיט, אחרי שהוא גמר את המשמרת שלו שבוע שלם, הוא חוזר הביתה לעיר מגורה ואומר, חבר'ה, אל תשאלו מי היה אצלי השבוע, איזה חטאים, אני לא רוצה לדבר, תתחילו לנחש. וכך על ידי זה הוא רוכש האדם מהשומעים, וכל אמר לו, צפר, צפר, אומר, לא, תלחצו עוד קצת. ועל ידי זה לוחצים, והוא רוכש כבוד. אומר הספר אוזניים לתורה, תדע לך שהתורה הכירה את החולשות של האדם, ולכן היא באה והזהירה את הכהנים, שילמדו ממקום שחיטת החטאת, שהוא דווקא במקום שחיטת העולה. במקום שחיטת העולה, אף כהן לא יודע, זה חטא של הרהור, אף כהן לא יודע מה זה. אתה רואה שהתורה שם העלימה אותו, ואמרה במקום אשר תשחט העולה, תשחט החטאת, למה? כדי לא לבייש את אותו אדם שעבר עבירה, והרואים לא יראו, לא ידעו אם מביא עולה או מביא חטאת. מזה ילמדו הכהנים שלא להוציא החוצה את מה שאמר אותו בן אדם, מה ששמר אותו בן אדם, לא להוציא אותו החוצה, אלא לשמור את זה בעצמם. ולכן הוא אומר, אומרת התורה בפרשת השבוע, הדבר הזה צריך להישאר אך ורק לפני השם, קודש קודשים הוא. מה זה קודש קודשים הוא? הכוונה היא, זה קודש קודשים, תנצור את זה בלבך, קודש קודשים מה ששמעת, אסור לך להוציא את זה החוצה, אלה הדברים שאומר הספר אוזניים לתורה. בספר חסידים בעוד חף, מדבר הספר חסידים מאמר ארוך מאוד על ענייני ודרך התשובה, והיינו רוצים קצת לעמוד, אנחנו לא נמצאים אמנם בימי התשובה, ותכף אנחנו נבין למה אני מביא את הדברים האלה של הספר חסידים לרבי יהודה החסיד. המהרש"א בתחילת מסכת יומא עושה המהרש"א הגבלה בין חגי תשרי לחגי ניסן, כידוע לכולם מחלוקת בגמרא, אם בניסן נברא עולם או בתשרי נברא עולם, לא ניכנס, כבר נתנו כמה וכמה שיעורים בנושא הזה, אומר המהרש"א, יש הגבלה בין חגי תשרי לחגי ניסן. ההגבלה שאומר המהרש"א בנויה על כך שהחגים לקוחים משם של הקדוש ברוך הוא, שהשם הזה נקרא בשם א', ה', ו', י'. זה השם הזה, הגימטריה שלו היא 22, זה הגימטריה שלו, ואומר המהרש"א, בוא ניקח את חגי תשרי, האלף שנמצא בשם הזה הוא כנגד ראש השנה, זה האלף שבו, היוד שבו שזה האות האחרונה היא כנגד יום הכיפורים, לאחר חמישה ימים מיום הכיפורים יש לנו את חג הסוכות, זה ההי שבא לאחר היוד, הוו זה יום הושנה רבה שהוא היום השישי לאחר תחילת חג הסוכות,
אומר המהרש"ב, אם תסכם את כל האותיות האלה, תסכם את האלף ואת ההי ואת הו ואת היוד, קיבלת את המספר 22, 22 הוא כנגד היום שנקרא שמחת תורה, או מה שאנחנו קוראים לו בשון התורה, שמיני עצרת, הוא החג הזה. אומר המהרש"ב, והמקבילה שלו בחודש ניסן אותו דבר. א' בניסן, ראש חודש ניסן, ידועה הגמרא במסכת שבת, אותו יום נטל 10 עטרות. בימים האלה אנחנו קוראים את קורבנות הנשיאים, אמנם אין לנו את האפשרות לקרוא את זה בבתי הכנסיות, אבל כל אחד בביתו ודאי קורא את הקורבנות. יש לנו 12 ימים של קורבנות הנשיאים, חנוכת המשכן נעשתה בראש חודש ניסן, היום שבו ירדה שכינה לעולם, אחרי 2449 שנים שהסתלקה השכינה, ירדה לעולם ביום הזה בראש חודש ניסן, והגמרא במסכת שבת, דפי זין, אומרת הגמרא, 10 עטרות נטל באותו יום, והיום הגדול הזה, ראש חודש ניסן, ירדה בו שכינה, ושמחה הייתה שמחה לקדוש ברוך הוא, כפי שחזל מציינים, כיום שנבראו בו שמיים וארץ. זה ראש חודש, הוא המקבילה שלו, הוא ראש השנה. י' בחודש ניסן, הוא השבת הבא עלינו לטובה, בעזרת השם, והיא י' בניסן, הוא הנקראת בשם שבת הגדול. אומר לנו המרשה, הוא המקבילה שלו ליום הכיפורים. המקבילה ליום הכיפורים י' בתשרי, המקבילה שלו זה שבת הגדול, ותכף נראה למה הוא נקרא בשם שבת הגדול. אומר המרשה, וחמישה ימים לאחר מכן, זה היוד של שם א' ה' ו' יוד. עכשיו מה זה ה'? חמישה ימים לאחר מכן, מגיע חג הפסח, שהיה ביום חמישי, הוא תתווה בחודש ניסן, שבו עם ישראל יצא ממצרים, כפי שהשנה בעזרת השם זה בדיוק מקביל לפי שמה שהיה ביציאת מצרים, אותו דבר. ביציאת מצרים היה שבת הגדול בשבת, ועם ישראל יצא ממצרים ביום חמישי, בדיוק כמו שבעזרת השם השנה נחוג בעזרת השם, כולנו מתוך בריאות איתנה, ולכן היסוד הגדול הזה של החג הזה, הוא החג שמקבילה שלו ליום הכיפורים. יום ההי הוא כנגד חג הפסח. וו הוא כנגד שביעי של פסח, שהוא השישה ימים לאחר תחילת החג. אלה הדברים שאומר המהרש"א, דבר נפלא ביותר. אומר המהרש"א, יש לך הגבלה בין חג הפסח לבין ימי חודש ניסן, לבין ימי חודש תשרי, יש לך דבר שמקביל אחד לשני. אותו דבר אפשר למצוא בשלה הקדוש, אומר השלה הקדוש, דבר נפלא, כותב השלה, נקרא את הדברים שלו בפנים, בתשרי נברא העולם ובניסן נתגלה החידוש, וכל מה שאתה מוצא בתשרי אתה מוצא בניסן, אותו דבר כמו שאומר המרשה, הוא עושה הגבלה, תשרי יום ראשון ראש השנה ויום העשירי יום הכיפורים, וזה 10 ימים כנגד 10 מאמרות שבהם נברא העולם, וכן ראש חודש ניסן הוא ראשון לחודשי השנה, אחר כך בעשירי בו נסתוו לקחת הפסח, ואותו יום שבת היה, ונקרא שבת הגדול, השבת שלפני הפסח. כותב שם השלה הקדוש בהגעה, וכן יום הכיפורים נקרא צום הרבה, הוא הצום הגדול, אותו דבר הוא נקרא שבת הגדול, שבת הגדול מקבילה לצום הרבה, ויום הכיפורים מעין עולם הבא, אין בו לא אכילה ולא שתייה, כן שבת הגדול רומז לעולם שכולו טוב, שבת הנצחי. דברי השלה הקדוש, שנבין לקראת איזו שבת גדולה בעזרת השם אנחנו עומדים להגיע בעוד יומיים בעזרת השם, שנבין עד כמה הימים כאלה גדולים ומרוממים. אם המהרש"א והשלה הקדוש עושים לנו הגבלה בין חגי תשרי לבין חגי חודש ניסן, זאת אומרת שאנחנו עכשיו נמצאים בעשרת ימי תשובה, ושבת הגדול הוא המקבילה ליום הכיפורים. ביום הכיפורים אנחנו אומרים וידויים, אשמנו, בגדנו, גזלנו, אומרים 10 פעמים וידויים, חוץ מזה שאנחנו אומרים על חטא שחטאנו לפניך, 44 וידויים שאומרים לפי סדר א' ופעמיים כידוע לכולם, וכל הזמן מתוודים על החטאים. השנה באופן מיוחד יש לנו אותו פחד שיש לנו בעשרת ימי תשובה, יש לנו גם בימים האלה, אנחנו חשים את אותו פחד כמו שאנחנו מרגישים מתחילת ראש חודש אלול, אני חושב שפחות או יותר האווירה הכללית ברחוב היא פחות או יותר אותו דבר, אותו מורה ואותו פחד, הכל זה השלכות מראש השנה, הכל זה מתקיעת שופר שהיה רק לפני 6 חודשים, וכל מה שאנחנו עכשיו חווים זה בגלל שלא התפללנו מספיק בימים האלה, אם היינו מתפללים מספיק ומבקשים יותר שהקדוש ברוך הוא יחוס ורחם עלינו, אולי לא היינו מגיעים היום לאיפה שהגענו, אבל אנחנו נמצאים ובעזרת השם הכל לטובה, ונראה שהרבה ניסים והרבה דברים טובים הקדוש ברוך הוא יביא עלינו. האווירה הכללית היא באמת אווירה של יום כיפור, אז באמת המשוואה שעושה לנו המהרש"א
והשלה הקדוש, שא' בחודש הוא כנגד ראש השנה, שבת הגדול הוא בנגד יום הכיפורים, ביום הכיפורים אנחנו אומרים כל הזמן וידועים בפני הקדוש ברוך הוא. הסדר הזה של הוידועים הוא פחות בעניינים שבין אדם לחברו. כידוע לכולם, מה שנאמר במשנה, במסכת יומה, עבירות שבין אדם לחברו יום הכיפורים מכפר, עבירות שבין אדם למקום יום הכיפורים מכפר, עבירות שבין אדם לחברו אין יום הכיפורים מכפר עד שירצה את חברו. אלה הדברים שאומרים לנו רבותינו שם בגמרא במסכת יומה. בספר חסידים, במאמר חף, כפי שהתחלנו ואמרנו, הוא מדבר על חובת הוידוי שאדם צריך להתוודות בפני הקדוש ברוך הוא. אומר הספר חסידים, עבירות שבין אדם למקום, אתה צריך להתוודות בפני הקדוש ברוך הוא, בלי לפרסם את הדברים לציבור. אף אחד לא צריך לדעת על מה חטאת ומה עבית ומה פשעת, ולכן שיש לך עבירה שאתה מעוניין שלא ידעו אותה, ורצוי שלא ידעו אותה, כי לא מתאים שאתה חוטא כאלה חטאים, אתה צריך להתוודות בפני הקדוש ברוך הוא בשקט. זה לא דבר שצריך לעשות אותו ברבים, כמו שהבאנו מקודם את הגמרא במסכת סוטה, שלכן יש לנו תפילת הלחש, כדי שאדם לא יפרסם את החטאים שלו ולא יתבזה בשעה שהוא מתוודה. לעומת זה כותב ספר חסידים, טוב לאדם שחטא חטא ופונה, כך הוא כותב, פונה לאדם צדיק או פונה לאדם ירא שמיים, כך הוא כותב, לספר לו על מה הוא חטא, כדי שיורה לו את הדרך לעשות תשובה. אם אתה בא לרב, אז אף על פי שחטאת בעבירות מסוימות, אתה יכול לבוא לרב, הורני דרך תשובה לבת השובבה, אתה בא לרב, אומר לו כך וכך עשיתי, החטאים האלה והאלה עשיתי, אני מבקש שתורה לי דרך תשובה, זה אתה יכול לספר לרב, אתה יכול לומר לרב, והרב יורה לך דרך התשובה. זה לא נקרא מגלה את העבירות ברבים, כי יש לזה תועלת, ויש לזה סיבה, והסיבה רצויה ונכונה. לעומת זה כותב ספר חסידים, שם בסוף סימן חף, הוא שבח גדול שיתוודה אדם ברבים ויודיע חטאו ויתוודה חטאתו וחטאיו שבינו לבין חברו לאחרים. כל מה שנאמר שאסור לך לגלות את החטא, הכוונה בעבירות שבין אדם למקום. עבירות שבין אדם לחברו, אתה צריך לומר, עשיתי כך וכך לשכני, עשיתי כך וכך לחברי, עשיתי כך וכך לפלוני, אתה מספר את זה ואומר, עשיתי לא בסדר, התנהגתי לא בסדר, ועל ידי זה שאתה אומר לחברים שלך שהתנהגת לא בסדר, בזה אתה פועל לרצות את השני, הנה, תשמע, הוא בא אליי ואמר לי שהוא עשה לך שלא כהוגן, אז הבן אדם מבין שבאמת עשית דבר לא נכון, ואתה באמת מתחרט, הנה, אתה פורט את החטאים שלך. אומר לנו ספר חסידים, ואומר להם, חטאתי לפלוני ופלוני, וכך וכך עשיתי לו, ואינני שב ומתנחם. וכל המתגאה, כותב ספר חסידים, ואינו מודיע, אלא מכסה פשעיו, אין תשובתו גמורה, שנאמר, מכסה פשעיו לא יצליח, הוא מודה ועוזב ירוחם. עד כאן דברי הספר חסידים. למדנו חלוקה, בעבירות שבן אדם, בן אדם למקום, תצניע את זה לעצמך, בעבירות שבן אדם לחברו, תפרסם אותם. אם אלה הדברים, הייתי רוצה לעמוד על חלוקה מעניינת מאוד, והחלוקה היא פשוטה מאוד. אם אומר לנו המהרש"א, ואומר השל"ה הקדוש, שחגי תשרי וחגי ניסן מקבילים אחד לשני, י' בן תשרי הוא יום הכיפורים, שבו אדם צריך להתוודות על חטאים שבן אדם, למקום, החטאים שבן אדם לחברו אין יום הכיפורים מכפר עד שירצה את חברו, הייתי רוצה לעמוד על רעיון שלכאורה הוא כתוב בכמה וכמה ספרים, הרעיון עצמו, אנחנו קצת נרחיב בו, עבודת חג הפסח קשורה לחטא של בן אדם לחברו. הבסיס של החטאים שבן אדם לחברו בא לכפרה בחג הפסח. ולכן פתחנו בעניין הזה שדיברנו על ההגבלה שיש בין יום הכיפורים לבין שבת הגדול, כי אנחנו נכנסים לימים שעיקר העבודה שלהם תיקון עניינים שבין אדם לחברו, אלה הדברים שאנחנו בעזרת השם רוצים לעמוד עליהם. אז חודש תשרי וחגיו הם מכוונים כנגד עבירות שבין אדם למקום. כמובן שצריך לדעת, כמו שמביא עין יעקב ועוד מפרשים, שבכל עבירה שאדם חוטא בבין אדם לחברו, יש חלק של בין אדם למקום. זה לא רק עבירה שבין אדם לחברו, גם בין אדם למקום יש בו. הקדוש ברוך הוא אסר עליך לפגוע בפלוני. כשאתה חוטא ופוגע בפלוני, עברת דבר ראשון על בין אדם לחברו, ועברת על בין אדם למקום.
כותבים כמה וכמה מפרשים, או ברשותם הריף, שם בעין יעקב במסכת יומה, שעבירות שבן אדם לחברו אין יום הכיפורים מחפר עד שירצה את חברו, גם על החלק של עבירות שבן אדם למקום לא מתכפר לך בעבירה שבן אדם לחברו, עד שלא תרצה את חבר. פירוש דבר שעד שלא ביקשת סליחה מהחבר, עד שפגעת בו, אין לך מה לפנות לקדוש ברוך הוא, לבקש ממנו סליחה על זה שפגעת בחבר. זה חייב ללכת במקביל אחד עם השני. ויוד זה צריך ללכת במקביל אחד עם השני, עלינו לדעת שכפרות שבן אדם לחברו, אחרי שכיפרת את זה, אתה יכול לבוא למקום ולכפר על העבירה הזאת שפגעת בחבר. החלק שבן אדם למקום הוא החלק ששייך ליום הכיפורים, החלק שבן אדם לחברו, תכף אנחנו נראה, שייך לעניינים האלה של חג הפסח. והיינו בעזרת השם רוצים להיכנס קצת לתוך חג הפסח, נפתח בשבת הגדול וניכנס לתוך חג הפסח. כפי שפתחנו, השבת הקרובה נקראת בשם שבת הגדול, הרבה רעיונות נאמרו, פתחנו ואמרנו על שם ההפטרה, בנביא מלאכי, הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא לפני בו יום השם הגדול והנורא, וכולנו מקווים בעזרת השם שאנחנו נמצאים באמת לפני בו יום השם הגדול והנורא, מרגישים את ידו הגדולה של הקדוש ברוך הוא, המצב הוא נורא והיום, וכולנו מקווים שהוא הולך לשלוח לנו בעזרת השם את אליהו הנביא, וכולנו מקווים שבאמת השבת הגדול הזה היא באמת שבת גדולה לקראת הימים הגדולים של בו משיח. נקווה שבעזרת השם השנה, על פי הפחד והמורה שאנחנו חווים עכשיו, באמת הקדוש ברוך הוא הולך להביא לנו את מלך המשיח. זאת התקווה שלנו. השולחן ערוך בסימן תף למד, כותב השולחן ערוך, השבת הזאת נקראת בשם שבת הגדול. הוא לא אומר את הסיבה, הסיבה כתובה בטור. כותב הטור בסימן תף למד. ולמה נקראת השבת בשם שבת הגדול? לפי שנעשה בו נס גדול. בשבת הזאת נעשה נס גדול. שפסח מקחו בעשור. מה פירוש הדבר שפסח מקחו בעשור? מה מונח בזה? כדי להבין מה מונח בפסח שמקחו בעשור, היינו רוצים ברשותכם ללמוד דבר מאוד מאוד מעניין. כותב כאן הטור, נקרא את הדברים בפנים. כותב הטור, בעשור לחודש הזה ויקחו להם איש צל לבית אבות צל הבית, ופסח שיצאו ממצרים היה ביום ה' כדאית בסדר עולם, ונמצא שיוד בחודש היה שבת, ולקחו בהם כל אחד סלע פסחו, וקשרו אותו לקרי מיטתו. ושאלו המצרים, למה זה לכם? המצרים שאלו, למה אתם עושים את זה? והשיבו לשוחטו לשם פסח, במצוות השם עלינו. והיו שיניהם של המצרים כהות, עד ששוחטים את אלוהיהם, ולא היו רשאים לומר להם דבר. המצרים היה אסור להם לומר שום דבר על זה. על שם אותו נס, קוראים אותו שבת הגדול. עד כאן דברי הטור, זה נס עצום. איך אמר משה רבינו, אמר לקדוש ברוך הוא, אין נסבח את תואבת מצרים לניהם ולא יסכלונו, הם יראו אותנו לוקחים את הקורבן הזה, שזה האלוהים שלהם, והולכים לשחוט את זה, לא יהרגו אותנו. אז זה שלקחו את הקורבן הזה, וקרשו אותו לקרי המיטה, במצוות השם עלינו, כי הולכים לשוחטו לשם הפסח, זה היה נס גדול, והנס הגדול הזה בא לידי ביטוי שהשבת הזאת נקראת שבת הגדול על שם אותו נס. וכל אחד שואל את עצמו שאלה מאוד פשוטה, אי אפשר היה לקחת את הקורבן ביום שישי בתת בחודש ניסן, ואז היה יום שישי הגדול. למה לעשות את הפעולה הזאת דווקא בשבת? זו השאלה. אז היו קושרים את הסלע לקרי המיטה 5 ימים. למה דווקא נבחר יום השבת ליום שבו ירכשו את קורבן פסח, והנס הגדול הזה אירע בשבת? התשובה לכך היא פשוטה מאוד, כפי שמפרשים כמה וכמה מפרשים, נעמוד על הדברים בקצרה. המצרים ידעו שעם ישראל קונה כבשים, מה לעשות? עם ישראל עבד עבודה זרה, כמו שכתוב בתורה, משכו, קחו לכם, אומר רש"י, משכו ידיכם מעבודה זרה, וקחו לכם צאן לעבודת הפסח. עם ישראל עבד עבודה זרה, והיו צריכים למשוך את ידיהם מאותה עבודה זרה. אם עם ישראל היה קונה צאן באלף בניסן, בבית בניסן, בגימל ניסן, לא היה משמע שיש כאן איזה דבר חידוש. למה? הם תמיד קנו צאן כדי לעבוד עבודה זרה. אבל ברגע שלוקחים צאן ביום שבת קודש, כאשר שבת הייתה שבת מנוחה במצרים, כמו שכתוב, ישמח משה במתנת חלקו, כי עבד נאמן קראת לו, מה מתנת חלקו? משה רבינו בחר להם. משה רבינו בא לפרעה ואמר לפרעה, אתה רוצה שאנשים האלה יתמוטטו? אם אתה רוצה שאנשים האלה יחיו, תן להם יום אחד לנוח, אי אפשר לעבוד 7 ימים בשבוע בלי יום אחד של מנוחה. פרעה קיבל את הדברים ואמר לו, תבחר יום. ומשה רבינו בחר את יום השבת, ישמח משה במתנת חלקו, כי עבד נאמן קראת לו.
עם ישראל בשבת נח, וחזל אומרים, היו עוסקים בו בתורה, עסקו מגילות מגילות, כמו שכתוב בחזל בהרחבה גדולה. השבת היה יום מנוחה, עם ישראל לא יצא לשוטט בשווקים, עם ישראל לא יצא לקנות כבשים בשבת, הם שמרו על השבת. עצם זה שיצאו בשבת לרכוש את הצון, המצרים הרימו גבה, מה, בשבת אתם באים לרכוש את הצון? מה קרה? מה הרע שעכשיו אתם באים לרכוש את הצון? הם הבינו מיד שקרה משהו, ויות והבינו שקרה משהו, הם באו לשאול, מה קרה? מה פתאום עם ישראל רוכש את הצון? ויות והם שאלו, מה פתאום בשבת רוכשים את הצון? הבינו שקרה משהו, אמרו, במצוות השם עלינו הקדוש ברוך הוא ציווה לקחת את הצון ולשחוט אותו, זאת הסיבה שעם ישראל, המצרים התעוררו ואמרו, מה הולך כאן? מה פתאום עם ישראל רוכש את הצון? אז אם זה היה ביום רביעי או יום חמישי, שבוע לפני חג הפסח, הם לא היו מבינים שקרה משהו. ואחד הסיבות היה, אדרבה, הם נסבח את תואבת מצרים לעיניהם ולא יזכלונו? כן, צריכים לקחת את אותו צון, את אותה עבודה זרה שעבדתם, ולקחת את אותו צון, ולעביד את אותו, לקחת את אותו צון ולשחוט אותו. בזה אנחנו עוקרים את העבודה זרה, לכן זה נעשה דווקא בשבת. למה? כי בשבת זה הזמן שהמצרים הבינו שמתרחש משהו כאן מתחת לפני השטח. רעיון נוסף שמופיע במפרשים, ידוע הגמרא במסכת שבת, אומרת הגמרא, כל השומר שבת כהלכתו, אפילו עבד עבודה זרה כדור אנוש, מוחלים לו על כל עוונותיו. פירוש הדבר, גם מי שעובד עבודה זרה, כדור אנוש מוחלים, צריך לדעת למה דווקא כדור אנוש, מה יש בדור אנוש, אבל לא נעבוד על זה כרגע. נאמר רק את היסוד, אדם ששומר שבת כהלכתו, אפילו עבד עבודה זרה כדור אנוש, מוחלים לו על כל עוונותיו. אלה הדברים שמופיעים בדברי רבותינו בגמרא במסכת שבת. יוצא שהשבת יש לה כוח מיוחד לעקירת עבודה זרה, זה מה שאתה לומד כאן. אדם ששומר שבת כהלכתו, אפילו עבד עבודה זרה כדור אנוש מוחלים לו, אתה לומד ששבת יש לה כוח ייחודי מיוחד לעקור את העבודה זרה. אמר הקדוש ברוך הוא, אם אנחנו רוצים שעם ישראל ימשכו את ידיהם מעבודה זרה, משכו, קחו לכם צון, משכו ידיכם מעבודה זרה, ותלכו לעבוד, לעבוד את עבודת השם, צריכים סייעתא, צריכים כוח. מאיפה יקבלו את הסייעתא והכוח? משמירת השבת, ברגע שישמרו את השבת, ואדם ישראל ילכו בשבת לרכוש את הצון הזה, כוח השבת תסייע בידם, לעקור מידם את העבודה זרה שהייתה בהם, שכולם עבדו עבודה זרה, כמו שאמר עוזה, השר של מצרים, בשעה שעם ישראל עבר את ים סוף, מה הוא אמר? הללו עובדי עבודה זרה, והללו עובדי עבודה זרה. הנה, עקרנו את העבודה זרה, בכוח מה? בכוח השבת. ולכן השבת הזאת גם נקרא בשם שבת הגדול, כי על ידי כך התגדל והתרומם שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם. נאמר בתהילים, נודע ביהודה אלוקים בישראל, גדול שמו, אומרת התורה, והתגדלתי והתקדשתי, אומר הנביא בספר יחזקאל, התקרנו את זה בשבוע שעבר, בפרק למתחת, והתגדלתי והתקדשתי לעיני העמים ונודעתי, לעיני הגויים רבים וידעו כי אני השם, והתגדלתי והתקדשתי. כמה קידוש השם היה, את אותו עבודה זרה שהם עבדו רק לפני שבוע, עכשיו הולכים לשחוט אותו במצוות השם עלינו. בזה נתגדל ונתקדש שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם. זה נקרא שבת הגדול, השם והתגדלתי והתקדשתי, השמו של הקדוש ברוך הוא נתקדש לעיני המצרים. הנה אותה עבודה זרה שהם עבדו במצרים, הם נוטשים אותה עכשיו לטובת עבודת השם. זה נקרא שהקדוש ברוך הוא נודע שמו בעולם וגדל שמו בעולם. אלה הדברים שמביאים רבותינו סביב הקורבן הזה שנקרא קורבן פסח. אנחנו כולנו תקווה בעזרת השם שהשנה עוד נזכה להקריב קורבן פסח בבית המקדש, כולנו תקווה שהימים האלה באמת מכינים אותנו לקראת קורבן פסח, והייתי רוצה קצת לדבר על קורבן פסח, שכולנו בעזרת השם אם נזכה השנה כבר נאכל מן הזבחים ומן הפסחים, ואם לא אז לפחות נעסוק בזה בענייני הפסח, ועצם העיסוק בענייני הפסח יחשב לנו כאילו הבאנו את קורבן הפסח, וירצה העבודה שלנו בעיסוק בקורבן פסח כאילו הבאנו את הקורבן הזה, ונעסוק בהערה נפלאה ביותר שהיינו קצת רוצים להרחיב בה. התורה מדברת על קורבן פסח בפרשת בו, פרק י"ב, שם התורה מדברת על ענייני חג הפסח, אומרת התורה, דברו אל כל עדת ישראל לאמור, בעשור לחודש הזה, ויקחו להם איש סלע בתבות סלע בית. אומר רש"י, סלע בית אבות למשפחה אחת. פירוש הדבר, הרי שהיו מרובים יכול סלע אחד לכולם, תלמוד לומר, סלע בית. הקורבן הזה, נמנים עליו אנשים, זה קורבן משפחתי, וממת הבית מיות מסה, ולקח הוא שכנו הקרוב אל ביתו במכסת נפשות, איש לפי אוכלו תחוסו על הסלע, כדי שלא יבוא לידי נותר, אז אתה מזמן את השכנים. דבר נפלא ביותר, בדרך כלל
אנחנו אוכלים את השכנים, בקורבן הזה השכנים באים לאכול איתנו, דבר פלא מופלא, זה מה שכתוב כאן, אבל כל אחד אוכל ביחד עם השני, כי קורבן פסח נעשה בירושלים, מוקרב בבית המקדש, אפשר לאכול עם השכנים, כי זה אוכל את ההכשר הזה, וזה אוכל את ההכשר הזה, קורבן פסח כולם אוכלים ביחד, אותו מצות וירצון בעזרת השם, שמי שלא משפחות קטנות, בקורבן השנה זה מה שנקרא משפחה גרעינית, משהו חדש יש לנו, תמיד ידענו גרעינים באפולה, עכשיו יש לנו גם משפחה גרעינית, כל אחד עם המשפחה שלו, ואנחנו בעזרת השם, כשיחוק קורבן פסח, אז אנחנו בעזרת השם נחוג לא במשפחה הגרעינית, אלא בתפוצת נאטו, כולנו נאכל עם הנכדים והילדים, וקורבן פסח, והיא רצון שבאמת השנה כולנו נחוג את זה. נשים לב שקורבן פסח הוא קורבן מעניין מאוד, יש לו דין של קורבן ציבור. למה יש לו דין של קורבן ציבור? כי הוא דוחה את השבת. אין קורבן יחיד שדוחה שבת. הקורבן היחידי שהוא קורבן יחיד ודחה שבת היה רק קורבנות הנשיאים. כולנו יודעים שחזל הקדושים נרעשים שהקדוש ברוך הוא התיר להביא קורבן יחיד בשבת. מתי? ביום השביעי נשיא לבני אפרים, הוא הביא קורבן בשבת. כך כתוב בחזל. בחזל הקדושים מביאים פסוק בשיר השירים, אכלתי יערי עם דבשי, שתיתי יעני עם חלבי. אומרים חזל, נעשו בזמן חנוכת המשכן, נעשו דברים שאף פעם הקדוש ברוך הוא לא התיר לעשות אותם. מעולם לא הביא אדם קטורת יחיד. אין דבר כזה להביא קטורת יחיד. כולנו יודעים מה שילמו נדב ואביהו שהביאו אש זרה, מה הם שילמו בחייהם על העניין הזה. כאן כל אחד מהנשיאים הביא קטורת יחיד. הביאו אחד צעיר לחטאת, על מה? לא היה בהם חטא, אין דבר כזה להביא קורבן חטאת בלי חטא. הם הביאו קורבן חטאת בלי חטא, הביאו קורבן יחיד בשבת והביאו קטורת יחיד. אין דבר כזה בהיסטוריה. קורבן שדוחה שבת הוא רך ורק קורבנות ציבור. בשבת אנחנו מקריבים קורבן תמיד, כי זה קורבן ציבור. כולנו שותפים בקורבן התמיד, וכולנו שותפים ומקריבים את הקורבן הזה בצוותא. קורבן הפסח מקריבים אותו בשבת, כאשר חל הפסח ביום ראשון, מקריבים את הקורבן הזה בשבת. אף על פי שהוא קורבן, לכאורה קורבן יחיד, אוכלים אותו בחוג המשפחה, הוא לא נאכל לכהנים, והוא לא נאכל, הוא נאכל בציבור, הוא נאכל במשפחה שלך. אם זה קורבן במשפחה שלך, זה לכאורה קורבן יחיד, אבל יש לו דין של קורבן ציבור, כי הוא דוחה שבת. אם ככה למדנו שהוא קורבן ציבור, אבל מצד שני יש לו דין של קורבן יחיד. בקורבן שאתה מביא קורבן שלמים, אתה יכול לזמן לקורבן השלמים את מי שאתה רוצה מהחברים שלך לאכול איתך. קורבן תודה, אדרבה, מה נאמר? מעת הכתוב את זמן אכילתו, וירבה בו באכילה, כדי שתאסוף את כולם, וצפר, יודו להשם חזוב לפני אותיו לבני אדם. וכאן מה אתה עושה? כאן בדיוק אתה עושה להפך. כולם צריכים להימנות על עשה. כל אחד צריך לדעת מי נמנה על עשה הזה. קורבן מיוחד מאוד, אוכלים אותו בחוג המשפחה. זה קורבן משפחתי, וכאשר המשפחה המצומצמת, יש לך משפחה גרעינית, אז אתה מזמן גם את השכנים לקורבן הזה. פלא מופלא. והפלא הגדול הוא שבקורבן הזה אוכלים רק עם המשפחה, והתורה לא דואגת לצרף לקורבן הזה את הגרים, את היתומים, את האלמנות, בשונה מכל החגים כולם. בחג השבועות ובחג הסוכות, בואו נקרא פסוקים בתורה, בפרשת ראה, בספר דברים, אומרת התורה, ושמחת לפני השם אלוקיך, אתה ובנך וביתך ועבדך ועמתך והלוי אשר בשעריך, והגר והיתום והאלמנה אשר בקרבך. אומרת התורה, אתה מזמן בחג הזה, מה? את מי? גם את הלוי וגם את הגר וגם את היתום וגם את האלמנה. אומרת התורה, שם בסוף פרשת ראה, אומרת התורה לגבי חג הסוכות, ושמחת בחגיך אתה ובנך וביתך ועבדך ועמתך והלוי והגר והיתום והאלמנה אשר בשעריך. כאן אתה לא אומר, אתה אומר מה אתה עושה בקורבן פסח, אומרת התורה, בעשור לחודש הזה ויקחו להם איש סלע בית אבות, סלע בית, מה אומר רשי? למשפחה אחת, מה זה משפחה אחת? בחוג המשפחה, למה לא תכניס את הגר, למה לא תכניס את האלמנה, לא תכניס את היתום, תכניס את כולם, למה אתה אומר הקורבן הזה הוא קורבן משפחתי רק בחוג המשפחה? והפלא הגדול, שהאבן עזרא כותב שזה באמת השאלה, שאלת הילד במה נשתנה, לא במה נשתנה, שאלת הילד שרואה את המהליך הזה, אומר את התורה, בואו נקרא את הפסוק בפנים, והיה כי אומרו עליכם בניכם מה העבודה הזאת לכם, כותב האבן עזרא, ותם שאלת הבנים, מה הם שואלים מה העבודה הזאת לכם, מה קרה, מה החריג פה, אומר האבן עזרא, ותם שאלת הבנים, בראותם, כל המשפחה, חבורה אחת, אירוע משפחתי, כל המשפחה נאספה כאן,
אוכלים כולם שאת תמים, ראשו על קרב ועל קרבו, ועצם לא ישברו בו, ובן אחר ותושב והרל ושכיר לא יאכל בו, ואין זה המנהג במועדים אחרים. במועדים אחרים אתה מזמין את האלמנה ואת היתום ואת הגר, ואת השכנים ורווקים ורווקות, ומעוכבי שידוחים, כל אחד ובעלי תשובה ובעלות תשובה, כולם מוזמנים אליך כל חג בשמחה, בחג הזה בחוג המשפחה, משפחה גרעינית, מה קרה? למה משפחה גרעינית? עד הרבה, תזמן את כולם, כמו בכל החגים. אז בספר חקרי לב במאמרי המועדים שלו מעורר את השאלה הזאת ורוצה לומר פשוט מאוד, בחגים האחרים שלא אוכלים אותם בחוג המשפחה המצומצמת, אז האלמנה נשארת בבית, אם היא נשארת בבית אז צריכים לזמן אותה אליך, אבל היות והחג הזה נעשה בחוג המשפחה, אז גם האלמנה מוזמנת למשפחה שלה, אז אכן התורה לא כותבת, צריך לדאוג לה. תשובה נפלאה של הספר חקרי לב, רק דבר אחד אני לא מבין, לגר אין משפחה. בשלמה אלמנה יכול להיות שיש לה משפחה, אבל הגר אין לו משפחה, למה אתה לא דואג לצרף אותו לקורבן פסח? אנחנו רוצים לברר מה יש בקורבן פסח, למה החג הזה נעשה בחוג המשפחה בלבד. שאלה נוספת, תשימו לב, הערה נפלאה ביותר, ששואלים כמה וכמה מפרשים, ובהם המגיד מקושנית בתחילת הגדה של פסח שלו. התורה אומרת בפרשת בו, אומרת התורה, שאת תמים, זכר בן שנה יהיה לכם, מן הכסבים או מן העזים תיקחו. אומר רשי, מן הכסבים או מן העזים, אפשר לקחת או כבש או עז. אומר רשי, או מזה או מזה, שאף עז קרוי שא, נאמר בספר דברים, פרק י' ד', ושא עזים. גם עז נקרא בשם שא. אומר אור החיים הקדוש, למה נאמר תיקחו בסוף? רצה לומר, אפילו יש כבשים, יכול לקח מן העזים. זאת אומרת שאין עדיפות לכאורה לכבש. אתה יכול לקחת שלא תגיד, רק זה אומרת התורה, לא. שא תמים, זכר בן שנה יהיה לכם, מן הכסבים ומן העזים תיקחו. התיקחו נמצא בסוף. אומר למה בסוף? לומר לך שאין עדיפות לקחת או כבש או עז. אתה יכול לקחת מה שאתה רוצה, אבל אתה שם לב לדבר מעניין מאוד. כותב לנו המגיד מקושנית, תראה, רוב עם ישראל לקחו כבשים, לא עזים. אף על פי שכותב לך אורח חיים הקדוש, אתה יכול לקחת או עז או כבש, תשים לב, הוא אומר, רוב קורבנות פסח מדובר על סל, לא מדובר על עז, ושואל שאלה מאוד יפה, למה? למה אנשים, פוק חזי מה עם מדבר, בוא תראה מה עם ישראל נהג כל השנים, לקחת כבשים ולא עזים, והוא שואל מה פשר דבר, שאלה מאוד יפה של המגיד מקושנית בתחילה הגדה של פסח שלו. דבר נוסף, כמובן שהעניין של חוג המשפחה בחג הפסח, כי בחג הפסח יש לנו מצווה של והגדת לבנך, אנשים שוכחים שעיקר המצווה של ליל הסדר, חוץ מה שיש לנו מצווה של אכילת מצה ואכילת מרור ושתיית ארבע כוסות, יש מצווה של והגדת לבנך, והשנה שאנחנו מה שנקרא במשפחה גרעינית, בוודאי שכל אבא שצריך לנצל, בדרך כלל הורים צעירים תמיד נוסעים לסבא ולסבתא ומתארחים אצל ההורים המבוגרים יותר, השנה שכל אחד יחגוג בביתו, בוודאי שיש עניין גדול שאבא יושב עם ילדיו הקטנים, כל מילה, כל דבר שאתה מזכיר בלילה זה על מכות מצרים ועל ניסי מצרים, אתה מקיים מצווה של והגדת לבנך, זו מצווה מיוחדת מאוד, וצריך לדעת שהלילה הזה הוא לילה מסוגל, הוא מסוגל להחדיר לילדים אמונה, מזמינים גם את הבן הרשע ללילה הזה, למה מזמינים אותו? רשע מה הוא אומר? כנגד ארבעה בנים דיברה תורה, מה רוצים לומר לנו בזה? דע לך שברגע שאתה נמצא עם הין שלך, יש היכולת להחדיר בילדים אמונה בלילה הזה, אתה מחדיר בהם אמונה, אתה מדבר איתם אמונה, מכות מצרים אתה מחדיר בהם, ניסי מצרים אתה מחדיר בהם את ידו הגדולה של הקדוש ברוך הוא, שאין מצב שיהודי נמצא בו ולא יכול להיחלץ ממנו, הקדוש ברוך הוא נמצא איתנו בכל עת צרה וצוקה, הקדוש ברוך הוא היה והשגיח עלינו, ניסי מצרים מלמדים אותנו כמה הקדוש ברוך הוא איתנו ביבשה, באוויר ובים, מכת קינים שנאמר אצבע אלוקים היא, שלא תחשוב שחס וחלילה יש לך קורונה והקדוש ברוך הוא עזב אותנו, הקדוש ברוך הוא נמצא איתנו בתוך הקורונה, תתבוננו, זה דבר מעניין מאוד, במקרה או שלא במקרה, דיברתי אתמול עם איש חברה קדישה בירושלים, חברה קדישה בירושלים, שהקדוש ברוך הוא יעזור שלא תהיה רחמנא ליצלן לוויות בעם ישראל. הוא אמר לי, בדרך כלל ביום ממוצע יש להם 40 הלוויות ביום. זה ביום ממוצע לוויות בירושלים, לכל העדות, זה הירושלמים והפרושים והתימנים והעדה הבבלית, בממוצע 40 לוויות ביום. רחמנא ליצלן, שלא יקום, כולם יאריכו ימים, עד 120 שנה דקה לא קודם. אמר לי אחד מחברה קדישה בירושלים, בימים האלה של הקורונה, 10 נפטרים ביום. 10 נפטרים.
25% ממה שיש להם בכל יום. אתה לא רואה את ההשגחה, נכון, רחמנא ליצלן, אנשים מתים, וכל יהודי שנפטר לבית עולמו זה טרגדיה. זה לא נחשוב חס וחלילה שאנחנו מזלזלים בפטירתו של יהודי אחד, אבל ודאי תראה את הנס שנמצא בתוך זה. בתוך הנס הזה תראה כמה הקדוש ברוך הוא חס ומרחם עלינו. תסתכל, אנחנו כתוב בחז"ל במדרש, אין אדם רואה אלא מתוך השחור שבעין. כשהכל שחור אתה רואה כמה הקדוש ברוך הוא גדול. כשהכל לבן אתה לא רואה אותו, נראה לך שאתה מנהל את העולמות. מתוך השחור שבעין אתה יכול לראות את הניסים. כמה אמונה אפשר להחדיר. אם אתה רואה את הקורונה הזה, אם במכת קינים, אמרו אותם חרטומים, אצבע אלוקימי, ודאי שהסקסים והספרדים והאיטלקים וכולם אומרים אצבע אלוקימי, שג'וק אחד שלא רואים אותו משגע את כל העולם ומשביט את כל העולם כולו. ולכן כל דבר שאדם מספר בלילה הזה, כל דבר שאדם מדבר עם הילדים וצריך להרחיב בהם, צריך להתכונן, זה לא לבוא ליפול על זה עכשיו. בין כל כולם עכשיו בבית, מה יש לעשות עכשיו? שכולם יוציאו את ההגדה של פסח ויתחילו ללמוד את מדרשי חז"ל. אתה יושב עם הילדים, אתה מדבר איתם מכת דם, שיהיה לך דבר ארוך, מה זה מכת דם, וכל נס ונס שערה, כמה ניסים היו בכל נס ונס, כמה מכות היו בכל מכה ומכה, כמו שחז"ל לומדים. כל דבר כזה שאתה מספר לילדים, אתה מחדיר בהם, זה נצח נצחים. אם ככה רבותיי, זה קורבן פסח נעשה בחוג המשפחה, ואנחנו רוצים לדעת מה הסיבה. שאלה נוספת, למה לוקחים קורבן שהוא כבש ולא עז, למרות שהתורה אומרת שאין עדיפות של כבש או עז, מה דווקא בחרו דווקא קחת כבשים? זו השאלה של המגיד מקוז'ניץ. שאלה נוספת, בשעה שעם ישראל יצא ממצרים, אמר הקדוש ברוך הוא צריך לקחת דם של קורבן פסח, ערבו אותו ביחד עם דם מילה, ואת הדם הזה לקחו באגודת אסוף ושמו אותו על המשקוף ועל שתי המזוזות. אומרת הגמרא בפסחים צדיק וב, תנא רבי יוסף אומר, שלוש מזבחות היו שם על המשקוף ועל שתי המזוזות. כל אחד נחשב מזבח, ושמו את הדם על המשקוף ועל שתי המזוזות כנגד אברהם, יצחק ויעקב. בעבר דיברנו על זה בהרחבה גדולה. מה זה אגודת אזוב? ולקחתם אגודת אזוב, מצאנו במצורת טהרה באזוב, לא מופיע אגודת אזוב. מפינו אזוב בפרה אדומה, לא כתוב אגודת אזוב. אגודת אזוב מצינו רק כאן בקורבן הפסח, לוקחים את הדם בסף ושמים אותו על המשקוף עם אגודת אזוב. מה זה אגודת אזוב? כותב אבן עזרא, אגודת אזוב כמו חבורה. קוים היו לאגודה אחת, ויעשו כולם אגודה אחת לעשות רצונך בלבב שלם, לוקחים אגודת אזוב. אומרת הגמרא במסכת סוכה, מצוות אזוב שלושה קלחים ובהם שלושה גיבולים. שלושה קלחים קרויים אגודה, כך אומרת הגמרא, שלושה נקראים בשם אגודה. למה צריכים לקחת דווקא אגודה ולהדביל אותה? זה השאלה שאנחנו רוצים ללמוד. מה שחז"ל לומדים לגבי פרה אדומה, את פרה אדומה לומדים מפסח מצרים, והשאלה מה מונח כאן בעניין הזה של הטבלת הדם, לקיחת הדם מהסף, לשים אותו על המשקוף ועל שתי המזוזות, נעשה דווקא באגודת אזוב. מה הסוד הטמון כאן? שאלה נוספת לפני שניכנס לעובי הדברים ונתחיל לסגור קצוות, מופיע בגמרא במסכת פסחים דף סמכי. אומרת הגמרא, תנא, בשעה שהקדוש ברוך הוא ציווה לקחת קורבן פסח וכל אחד הלך לבית המקדש והביא את הפסח שלו, אומרת הגמרא, תנא, כל אחד ואחד נותן פסחו באורו ומפשילו לאחוריו. אחרי שלקחת את הקורבן פסח, אתה לוקח אותו, שם אותו בתוך האור ושם אותו מאחוריך. אומר רש"י, שהיו הולכים לבתיהם, היה נותן פסחו באורו ומפשילו לאחוריו. אמר רב איליש, מי זה רב איליש? אומר רש"י, שם חכם. תיאות, מה זה תיאות? אומר רש"י, דרך סוחרים ישמעאלים הוא זה. הדרך הזאת הוא דרך של ישמעאלים וסוחרים, כך הם הולכים. איך הם הולכים? שמים את הפסח מאחורה, והפסח מאחורה זה הגדר שהם עושים. אלה הדברים שאומרת הגמרא במסכת פסחים דף סמכי עמוד ב'. בספר שמן ראש בעמוד ד' שין, הוא מביא את שאלת רב שלמה קלוגר בספרו יריעות שלמה, הוא נתפס בסידור היבץ על ההגדה של פסח. שאלה מאוד יפה. מעולם היה תמוע לי, שואל רב שלמה קלוגר, מה כמשמלן רב איליש בזה? מה רב איליש אומר לנו? אומר רב איליש, טעות, אתה יודע מה זה טעות? ככה הולכים הישמעאלים. מה אכפת לך מי הולך ככה? הולכים הישמעאלים, ההודים, הצ'רקסים, המצריים, המדיינים, האמריקאים, האיטלקים או הספרדים. מה אכפת לך מי הולך ככה? חז"ל אומרים לקחת את הקורבן פסח, לשים אותו על הגב. מה רבי לישבל אומר לנו? תשמע, זה הדרך שהישמעאלים הולכים ככה.
שאלה נוספת ששואל השמן ראש בעצמו, ומה אכפת לגמרא איפה ייקחו את הקורבן פסח? אם ישימו אותו בעורו, ישימו אותו על הגב, ישימו אותו על הראש, ישימו אותו בסל. מה אכפת לך איפה ישימו אותו? צריך להביא את הקורבן פסח הביתה. מה אומר שמה? לא, לוקחים אותו, שמים אותו בעור, ושמים אותו על הגב. אומר רב יעיליש, תדע לך, זה כמו הישמעאלים, למה זה נפקא מינהו? איפה לוקחים אותו? ומה אכפת לנו מי לוקח אותו בצורה הזאת? הגמרא רוצה לחדש לנו כאן דבר מה? מה מונח כאן בסוד הזה? אלה הדברים ששואל הספר, השואל על הספר, שלמה קלוגר, מובא בספר שמן ראש, במאמרי חג הפסח שלו. כדי להיכנס לתוך העניין, ולהתחיל לסגור את כל הקצוות בדברים שאמרנו, מה מונח בקורבן פסח שנעשה בחבורה, למה לוקחים דווקא כבשים, שאלנו עוד כמה וכמה שאלות, למה אגודת אזוב, למה זה נעשה דווקא באגודה, שאלנו מה העניין לקחת כקורבן פסח דווקא על הגב, ומה העניין שהישמעאלים נוטלים בדרך הזאת. כדי להיכנס לתוך העניין, נפתח את השאלה. יש לנו 15 סימנים בליל הסדר, קדש, אורחת, כרפס יחת וכולי. ה-15 סימנים האלה זה כנגד 15 שימלות, כנגד 15 דיינו, לא ניכנס לכל הסוגיה הזאת, פעם נתנו שיעור על 15 בעניינים הקשורים לתיבת נוח, אז גם שם מתחברים הדברים, אולי ברצות השם יתברך, עוד נעסוק בזה במהלך השנים. השאלה שנשאלת היא שאלה מאוד פשוטה. קדש יש לנו בכל שבת, בכל שבת אדם חוזר מבית הכנסת, בכל חג אדם חוזר מבית הכנסת ומקדש. השנה כולנו תקווה בעזרת השם שנזכה כבר ללכת לבית הכנסת, אבל קדש אדם חוזר מבית הכנסת לאחר תפילת ערבית, אומר הלל, אחרי ההלל הוא מגיע הביתה ומקדש על היין, זה קדש. אורחץ יש לנו בכל שבת ושבת, נוטלים ידיים מיד לאחר הקידוש. רק אחרי אורחת יש לנו מוציא, אנחנו אומרים המוציא לחם מן הארץ, כאן יש דבר חריג, אחרי אורחת אנחנו עושים כרפס והנטילת ידיים, כי אנחנו הולכים דבר שטיבולו במשקה, הולכים להדביל אותו במי מלח, לכן נוטלים ידיים בלי לברך, כך אנחנו נוהגים, שיטת הגאון מווילנה שכן מברכים הנטילת ידיים זו, אבל רוב הציבור נוהג שלא לברך הנטילת ידיים של רק על הנטילת ידיים של אכילת המוציא, אלה הדברים שנוהגים רוב הציבור, חלק נוהגים שכן לברך הנטילת ידיים זו, כל אחד ואחד ומנהגו. הבלדים גם מברכים, גם תלמידי הגרו, כל אחד ואחד והשיטה שלו, אם לברך או לא לברך. מה השוני? השוני הוא הכרפס. הכרפס הוא השוני. הילד בא ורואה דבר מעניין מאוד, שאבא שלו לוקח חתיכה של דבר שברכתו בורא פרי אדמה, או שזה צנון, או שזה קולרבי, או שזה גזר, או תפוחי אדמה מבושל, או רוב בני עדות המזרח נוהגים לקחת סלרי. זה המנהג של בני עדות המזרח. הם קוראים גם לסלרי בשם כרפס, זה השם שלהם. למרות שסלרי, השם שלו סלרי, אבל הם קוראים לזה כרפס, ובזה הם משתמשים כדי לקחת חתיכה ממנו, פחות מכזית, מברכים בורא פרי האדמה, מכוונים לפתור את המרור בתוך הסעודה, כידוע לכולם, וראיתי באחד המפרשים שאומר, שמי שיכול לסבול קצת מי מלח, לסבול אותו שעה, שעה וחצי, עד שמגיעים למרור, הוא את המרור יעבור בקלות. אחד שמתחיל לקטר על קצת מלח שנכנס לו לפה, את המרור בחיים שלו יעבור מאוד קשה. מי שבהתחלה יכול לקבל את הקרפס בקלות, אחרי זה את המרור הוא יעבור עוד יותר בקלות. כך ראיתי אחד הספרים שכותב לבאר נקודה שהוא מדבר על קטנות המוחין וגדלות המוחין, דברים קצת גבוהים, אבל זה העומק שברעיון שלו. מה שאנחנו רוצים לשאול, מה מונח כאן בנטילת חתיכת תפוח אדמה או צנון או כרפס או סלרי להדביל אותו במי מלח? מה העניין? שאלת הגמרא, אומרת הגמרא, מסכת פסחים, אומרת הגמרא. תרי טיבולי למה לי? למה מטבילים פעמיים? אומרת הגמרא, כהיכה דלהבי עקר על התינוקות. כדי שהתינוקות ישאלו שאלה, וברוך השם התינוקות הם תינוקות מאוד חמודים ושואלים את השאלה. אבא, שבכל הלילות, מה הילד שואל? שבכל הלילות אין לנו מטבילים אפילו פעם אחת, הלילה הזה שתי פעמים. הילד באמת שואל, שאלה מאוד יפה. מה אומרת לנו הגמרא? אתה יודע למה לוקחים כרפס ומטבילים במי מלח? כדי שהילד ישאל שאלות. יפה מאוד. יש לי כמה רעיונות מאוד טובים שאדם ישאל שאלות, הילדים ישאלו שאלות, תלוי מההורים, אבל ברוב ההורים יש מיד אפשרות לעשות את זה, גם נטול קלוריות וגם בלי בעיות של לחץ דם, בלי מלח ובלי תפוחי אדמה. אפשר להרוויח את שני הדברים האלה והילדים יש לו שאלות. למשל, לאחר שאבא
מסיים את הקידוש, יקפוץ על מקומו שלוש פעמים. ואז הילד ישאל, אבא, שבכל הלילות אין אתה קופץ אפילו פעם אחת, הלילה הזה נהיית נחנח, מה קרה שאתה קופץ פתאום? או אפשרות אחרת, הוא ימחה כפיים שלוש פעמים. אבא, שבכל הלילות אין אתה מוחה כפיים אפילו פעם אחת, הלילה הזה שלוש פעמים. לא חסרות אפשרויות לעורר את הילדים לשאלות, למה בחרו לנו חז"ל לקחת חתיכה כרפס ולהטביל אותה במי מלח? שבכל הלילות אין אנו מטבילים אפילו פעם אחת? אני מתאר לעצמי שאנשים הצדקניות בכל בית מכינות סלט חצילים, ומכינות חצילים פרוסים, ומכינות חינה וחומוס, ומטבוחה וחריימה, ברוך השם, ואתם לא צריכים להזיז את הלשון, זה בסדר גמור, אני מבין כל אחד מה יש לו בבית, לוקחים חתיכה חלב ומטבילים אותה או בציר של הדגים, או בתחינה או בחומוס, הכל בסדר גמור. מה קרה שפתאום שבכל הלילות אין אנו מטבילים אפילו פעם אחת? ברוך השם, אנחנו מטבילים יותר מפעם אחת, נשים צדקניות מכינות לנו הרבה סלטים, ברוך השם. איך שמעתי פעם מאחד הדרשנים, הרב שוורץ אמר שההבדל בין האשכנזים בין ספרדים, הוא אומר שהוא מעדיף ללכת לבית אבלים של ספרדים מאשר לחתונות של אשכנזים. למה? טוב ללכת אל בית אבל של ספרדים מאשר בית חתונות של אשכנזים. למה? אומר אצל הספרדים, הוא אומר, יש אצל האשכנזים בחתונה יש סלט חי, ספרדים יש חי סלטים, הוא אומר, ברוך השם, כל שולחן ליל שבת פרוסים לפניו כל כך הרבה סלטים בסייעתא דשמיא. אומרים שבכל הלילות אין לנו מטבילים אפילו פעם אחת, מטבילים יותר מפעם אחת בכל בתי ישראל. ברוך השם, צאו לרחובה של עיר, תראו כמה חנויות סלטים יש רק לכבוד שבת קודש, חנויות שפתוחות רק חמישי שישי, ברוך השם, לצורך המצווה הזאת שבכל הלילות אנו מטבילים יותר מפעם אחת. מה רוצה הילד? הילד שואל שאלה פשוטה מאוד, שבכל הלילות אנו מטבילים אחרי שנוטלים ידיים ולוקחים את החלה הטריה שהייתה מונחת על הסיר של הצ'ון וחלה חמה ומטבילים אותה בכל הרוטבים שנמצאים על השולחן, הלילה הזה אתה מטביל אותו לפני הנטילת ידיים? שואל הילד, מה אתה עושה? מה מונח כאן בעניין הזה? זו שאלת הילד. ואנחנו רוצים לדעת מדוע בחרו לנו דווקא את הנושא הזה בליל הסדר כדי לעורר את הילדים לשאול שאלות. שאלה נוספת, על שולחן ליל הסדר ישנה קערה, בקערה ישנם כל מיני סימנים, יש מחלוקת בין הארי לבין הגרו, מה שמים על הצלחת הזאת? ניקח את שיטת גם הארי וגם הגרו, שמים על השולחן מרור וזרוע, וחרוסת, וכרפס, וחזרת וביצה. לקחנו את שיטת הארי הקדוש, לא נשנה כרגע הסדר, אלה הדברים. כל אחד שואל את עצמו, מובן למה שמים על השולחן מרור? מובן למה זרוע? חז"ל אומרים כנגד בזרוע נטויה. חרוסת, מטבילים את המרור בחרוסת מאוחר יותר. כרפס, אוכלים כרפס בתחילת הסעודה. חזרת, הוא חלק מהמרור, בשביל מה לשים ביצה? מה מונח כאן בשימת הביצה על השולחן? מה יש לנו ביצה? על מה אתה שם אותה? אז ישנה תשובה שמופיעה בגרו ועוד מפרשים, שזה זכר לקורבן חגיגה. זכר לקורבן חגיגה, אוכלים אותו, ולכן מניחים ביצה על השולחן. הרמ"א כותב, כדי להגיד לנו, שהלילה הזה, שאנחנו עכשיו מסיבים לליל הסדר, בעוד ארבעה חודשים, נשב על הרצפה ונקונן על חורבן בית המקדש, והביצה כידוע לכולם, הוא סמל אבלות, מאכל אבלים שלא יקום ולא יהיה בכל בתי ישראל, כולם יאריכו ימים ושנים, אבל כשאדם יושב שבעה, אז השכנים מביאים בסעודת הבראה דברים עגולים, מביאים בייגלח, מביאים ביצים, אז הביצה הזאת לומר לנו שבעוד ארבעה חודשים, כשיחול תשעה באב, נשב על הרצפה, נקונן על חורבן בית המקדש, לכן שמים ביצים על השולחן, והלבוש מצא לזה רמז, על מצות ומאורים יאכלו, מצות ומאורים יאכלו, זה רמז לכך, שאתה אוכל מצות, אתה תאכל מרור, וכאן מרומז גם החורבן. כותב הלבוש, זה כדוע לכולם, שהימים של חג הפסח מקבילים לחגי השנה כולה, בעד בשגר. א' דה פסח כנגד ת', כנגד תשעה באב. ב' של פסח כנגד חג השבועות. וככה ג' של פסח כנגד ראש השנה, וזה הסדר עד הסוף כידוע לכולם. יוצא שא' של פסח כנגד תשעה באב, ולכן שמים את הביצה זכר לעניין הזה. יש שהביאו את דברי המדרש, מופיע באיכה רבה, הסביעני בר מורי מרווני לענה, אומר הנביא באיכה בפרק ג', הפשט הוא הסביעני במרורים, זה יום טוב של פסח, הרווני לענה, זה תשעה באב, ותמיד ביום שבו יחול א' דה פסח, אותו דבר יחול תשעה באב. וכל אחד שואל את עצמו, למה להזכיר לנו בלילה הזה? הלילה הזה שבו יצאנו ממצרים, צריכים לעורר ולהזכיר לנו את העניין הזה, מה מונח כאן, מה הסוד הטמון כאן? שאלה עצומה, למה בחג השבועות אתה לא אוכל ביצה, ואתה אומר, בעזרת השם, בעוד חודשיים אנחנו נשב על הרצפה ונקונן על חורבן בית המקדש. נכון שזה לא יוצא באותו יום, אבל עם כל זה, למה להזכיר לנו בחג הזה תשעה באב? כולנו יושבים מסובים
כבני מלכים, כולנו מראים עד כמה אנחנו מרגישים בני מלכים, ובלילה הזה נאכל חתיכה ביצה, למה זכר לחובן בית המקדש יהיה בעוד 4 חודשים, מה מונח כאן בעניין הזה? זו השאלה. מעניין מאוד שהחידה, וכך מצאתי בספר השיחה בחוקיך, בחומש ויקרא, עמוד צדיק וב, אומר הערה מאוד מעניינת. רבותיי, ליל הסדר, הדבר ה-15 שמופיע בליל הסדר, אחרי שיש לך קדש, אורכת, קרפת וכולי, האחרון, הליל נרצה, האחרון זה נרצה, חלצה על סידור פסח, כהלכתו, ככל משפטו וחוקותו, כאשר זכינו לסדר אותו, כן נזכה לעשותו, זך שוכן מעונה, קומם קהל עדת ממנה, בקרוב ניתן ניתי קנה, דויים לציון ברינה, לשנה הבאה בירושלים, ומסיימים לשנה הבאה בירושלים הבנויה, 3 פעמים, כידוע לכולם. מה הפריט האחרון, מה הפרט האחרון, מאותם 15 דברים שמזכירים באותו לילה? נרצה. אומר החידה, דבר מעניין מאוד. נרצה מופיע בתנך פעם אחת ויחידה. בכל התנך תמצא את המילה נרצה פעם אחת. איפה נמצא? שבת נחמו. שבת נחמו, אנחנו אומרים. נחמו, נחמו עמי, יאמר אלוקיכם. דברו על לב ירושלים וקראו אליה כי מלא צבאה כי נרצה אבונה כי לקחה מיד השם כפליים בכל חטאותיה. תשימו לב דבר מעניין מאוד, אתה מתחיל את ליל הסדר, קדש יש לך בכל שבת, אורחת יש לך בכל שבת, מה החריג שיש לך בליל הסדר? כרפס, הכרפס הוא הדבר החריג, איתו אתה מתחיל, אתה שם ביצה על השולחן, למה? לומר לך, כי בעוד 4 חודשים יהיה 9 באב. אתה מסיים את ליל הסדר, במה? בהלל נרצה. אומר לך, תשמע, בעוד 4 חודשים, בעזרת השם שבת נחמו, גם יהיה לך נרצה אבונה. מה המגבלה הזאת, מה ההגבלה שיש לנו בנרצה שיש לנו בסיום ליל הסדר, לבין נרצה אבונה שיש לנו בשבת נחמו? אתה שם לב שיש כאן איזשהו קשר, איזה חיבור הדוק מאוד, בין 9 באב מחד גיסה לבין חג הפסח, אמנם גם בפיוטים שאנחנו אומרים בתשעה באב, בצאתי מצרים, בצאתי ירושלים, ישנם הגבלות שיש בין אחד לשני, אבל ודאי אתה רוצה לדעת מה נקודת החיבור שיש בין זה לזה. כדי להבין את הדברים, הייתי רוצה לעמוד על שאלה נוספת. את השאלה הזאת מצאתי באגדה שנקראת ים דרך, אותו דבר נמצא בספר שנקרא בני בכורי ישראל על מאמרי חג הפסח, שניהם שואלים את אותה שאלה. למה קוראים למצה בשם מצה? מה מונח בזה? הלחם נקרא בשם לחם, את קורבני לחמי לאישי ריח ניחוחי, הוא נקרא בשם לחם. למה הוא נקרא בשם לחם? כי הוא מלחים, מלשון הלחמה, מבאר הנציב. מה הוא מלחים? את הקוף לנשמה. ברגע שבן אדם אוכל לחם, נשמתו לא פורחת ממנו. לכן הוא נקרא לחמי מלשון הלחמה. לחם הוא מלחים את הגוף לנשמה. אתה אוכל, יש כוח לנשמה להתקיים. למה קוראים למצות מצות? אומרת התורה, 7 ימים מצות אוכלו, ויפו את הבצק אשר הוציאו ממצרים, עוגות מצות כי לא חמת. ככה אומרים בהגדה של פסח, מצה זו, שאנו אוכלים על שומה. למה קוראים למחל הזה בשם מצה? מה אכפת לך שקוראים לו מצה? שואלים שם, שאלה נכונה, שאלה נכונה מאוד. המילה מצה פירושה מריבה, זה השם שלה. איפה מצאנו את זה? מצאנו את זה בפסוק בספר ישעיהו, בפרק מ"א. אומר הנביא, אנשי מצותיך יהיו כעין וכאפס. מה זה מצותיך? אנשי מריבותיך. הם לריב ולמצא, אומר שם הרד"ק. אותו דבר תמצאו בתרגום. בשמות, בפרק י"ז, פסוק ז', ויקרא שם המקום ההוא מסע ומריבה, אומר התרגום. מה זה מסע ומריבה? ניסית ומצותה. מריבה, זה המילה מצא. למה אתה קורא לזה מצא? הערה יפהפיה ששואל הספר ים דרך. אנחנו אומרים, גמרנו ברוך השם את החלק הראשון של ההגדה, מגיעים למה? למוציא מצה. מה זה מוציא מצה? ברכתו המוציא, ואחרי זה על אכילת מצה, זה פשוטם של דברים. מה זה מוציא מצה? משמע מכאן שאומרים, תוציא את המריבה, איזה לשון כזאת, מוציא מצה, תוציא מהבית המריבה, אם אתה אומר שמצה, פירושו של דבר מריבה, יש כאן עניין של מוציא מצה, והשאלה מה מונח כאן. עוד שאלה שהיינו רוצים לעמוד עליה בעזרת השם, לנסות לבאר אותה, נתחיל אולי בשבוע הבא, אם ירצה השם יתברך, אולי נבאר את זה קצת ביתר רחבה. ידוע לכולם ששני הגואלים שנבחרו להוציא את עם ישראל ממצרים, היו אהרון ומשה. בתחילה אהרון הנהיג את עם ישראל במצרים, אחרי שאמרם נפטר, וכשהקדוש ברוך הוא הביא את משה רבינו, הם הלכו תמיד שניהם ביחד לפרעה. הוא יהיה לך לפה, משה רבינו קיבל מהקדוש ברוך הוא ואהרון דיבר בפני פרעה, אלה השניים היו הגואלים, והשאלה למה בחר הקדוש ברוך הוא בשני הגואלים האלה, ידועים דבריו של הרב דסלר, דיברנו על זה פעם בהרחבה, שכל גלות
יש לה מאפיין, ומהגואלים שהיו בגלות הזאת, אתה יכול ללמוד על מה ירדנו לגלות. אתה, כל גלות שירדנו, ירדנו לגלות בבל, היה תביעה אחת, ירדנו לגלות מדי, היה תביעה אחרת, גלות אדום היא תביעה אחרת. אם אתה רואה שירדנו למצרים, והגואלים שנבחרו זה משה ואהרון, ודאי שישנה סיבה. עד פעם הלכנו בקו שמביאים המפרשים, משה רבינו היה כבד פה וכבד לשון, לאותת לנו שאחד החטאים שירדנו למצרים, היה בגלל חטאי הלשון. לכן ירדנו לגלות אצל פרו, כותב הרי הקדוש, פרו זה פרה, ויצאנו ממצרים לפסח, פה שיכול לדבר ולסוח דברי תורה, אלה הדברים שדיברנו בעבר. השאלה שנשאלת, מה נבחרו בדואט הזה, משה ואהרון, שני הגואלים האלה? שאלה נוספת שהיינו רוצים לעמוד עליה, היא שאלה מעניינת מאוד, שנראה אולי פעם להרחיב בה ברצות השם יתברך. אחד העבודות שניתנו לנו במצרים היה ייצור לבנים. אומרת התורה, וימררו את חייהם בעבודה קשה, בחומר ובלבנים, ובכל עבודה בשדה. משה רבינו, בשנה האחרונה לשהותם בעם ישראל במצרים, עם ישראל בשנה האחרונה, משה רבינו הגיע בין חודש ניסן, דיבר עם פרו פעם ראשונה, נעלם לשלושה חודשים, ואז חזר בחזרה והתחילו המכות של מצרים, דם צפרדי הכינים. משה רבינו בא ואומר לפרו לשחרר את עם ישראל ממצרים. ויאמר עליהם מלך מצרים, למה משה ואהרון תפריעו את העם ממעשיו, לכו לסבלותיכם. ופרעה כועס מאוד על הדברים של משה ואהרון, ויצב פרעה ביום ההוא את הנוקסים בעם ואת שוטריו לאמור, לא תוסיפון לתת תבן לעם ללבון הלבנים כתמול שלשום, הם ילכו וקוששו להם תבן. שואל רבי דוד מללוב, תוסיפון כתוב בתורה עם א', הוא שואל למה כתוב עם א', תוסיפון, היה צריך לכתוב אותו בלי א', כך שואל רב דוד ללובר, מובא בשם משמואל, תפרשיין ב', בסוף המאמר הראשון שלו, ונראה אותו בלי נדר בהמשך. אומרת התורה, אתם לכו, קחו לכם תבן, מאשר תמצאו, כי אין נקרא מעבודתכם דבר, ויפץ העם בכל ארץ מצרים, לקושש קש לתבן. כך מספרת התורה. רבותיי, מה זה ייצור הלבנים? כמובן, הלבנים נעשו כדי לבנות את פיתום ואת רמסס, את המגדלים שהיו שם, הכל דברים ידועים ומפורסמים. מה שכתוב בספרי הקבלה, בארי הקדוש, בתחילת הספר שלו, פרשת שמות, בשאר הפסוקים, כותב הארי הקדוש, תדע לך שדור המבול הגיע למצרים, נזרק לתוך הים, דור הפלגה הגיע למצרים והושמו בתוך הלבנים. אותו דבר אפשר למצוא בנגלה, בדברים שמביא בעל הטורים במקום, ויפץ העם בכל ארץ מצרים, לקושש קש לתבן, כותב בעל הטורים, ויפץ ג' במסורה. ואנשי הפלגה נפוצו על אבון הלבנים שאמרו, הווה נלבנה לבנים. בעל הטורים גם קושר לנו את העניין של הלבנים לדור הפלגה שבנו את המגדל כדי למרוד בקדוש ברוך הוא. מה זה לקושש קש לתבן? לקושש הכוונה לאסוף, מקוישש, הוא אסף, לקושש קש לתבן. מה מונח בדבר הזה? הפלא הגדול שחזל הקדושים אומרים במדרש ואין לנו את הזמן להיכנס, מכל הגזרות שהיו במצרים זו הגזרה הקשה ביותר שהייתה בשנה האחרונה אחרי שמשה רבינו הגיע. תבן אין ניתן לכם, ולבנים אומרים לנו עשו, אין יותר תבן, אתם לבד צריכים להשיג תבן, ואתם צריכים לייצר לבנים. כותים חזל, זה הגזרה הקשה ביותר שהייתה בכל הגזרות שהיו במצרים, זו הגזרה הקשה ביותר, פלא מופלא, אבל כך אומרים חזל במדרש, ננסה בעזרת השם בהמשך להסביר מה מונח כאן ביסוד הזה, ואם לא נספיק השבוע, אז אולי נדבר על זה בשבוע הבא. שאלה נוספת, לפני שאנחנו סוגרים את כל הקצוות, ברית בין הבצרים, שם נאמר לראשונה לאברהם אבינו, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדו ועינו אותם 400 שנה. מה זה המספר 400? למה נבחר 400 ולא 300? למה 360? למה לא 250? מה זה המספר הזה 400? כמובן שאנחנו לא שואלים שאלות, כי ככה הקדוש ברוך הוא קבע, אבל רבותינו, כולל הראשונים וכולל האחרונים, מנסים להבין מה הסיבה. בוא נקרא קטע קטן בדברי רבינו בחיי, אחד מרבותינו הראשונים. אין טעם במספר הזה בגלות מצרים. הוא אומר רבינו בחיי, אני לא מוצא טעם למספר 400. זה יכול להיות 500, זה יכול להיות 360, אני לא מוצא טעם. אבל אם תדקדק, כותב רבינו בחיי, תמצא דבר מעניין מאוד. את המספר הזה תמיד תמצא בקשר לצרות עין. צרות עין קשור למספר 400. רע עין בגימטרי 400, רע 270, עין 130, תמיד תמצא אותו אצל רעי עין, כך תמצא את המספר הזה. כך הוא כותב, והאות תף, 400 היא תף, כי קוף זה 100,
ורש זה 200, ושין זה 300, תף זה 400, זה העוטף, היא סוף כל האותיות. העין הרעה מחלה את הכל, זה הסוף. עין רעה אוכלת ומחלה את הכל, אומר לכן תמצא את המספר הזה ברעין. נפלא ביותר. כותב הספר כלי יקר, גם רבינו בחיי מעריך בזה, ברכישת מערת המכפלה, 400 שקל כסף, אבל רבינו בחיי מדבר על זה ברחבה, תמצאו את זה בספר בראשית, פרק ח' ג' פסוק ת' ז'. כותב רבינו בחיי, בוא נלמד, דבר מעניין מאוד. אומר רבינו בחיי, תמצא, נביא לך כמה וכמה דוגמאות, מספר 400 עם צרי עין. אני אומר אותו בסדר שכתבתי, לא בסדר שמביא אותו הכלי יקר. הראשון, אפרון, שהיה רעין, לקח 400 שקל כסף עבור מערת המכפלה. וחזל הקדושים אומרים שהוא היה רעין. עשיו היה רעין, הוא בא להילחם עם יעקב אבינו, ו400 איש אימו. נבל הכרמלי היה קילי ורעין, דוד בא להילחם איתו עם 400 איש. למה 400 איש? כי הוא היה רעין. אחרי יוסף, קינאו ביוסף הצדיק, בגלל קטונת הפסים שנתן לו אבא שלו, לכן ירדו למצרים ל-400 שנה. בא הכלי יקר ונותן לנו פתח, אומר לנו, דע לך שעם ישראל ירד למצרים בגלל הרעין, מה? קינו, ואחרי יוסף קינו בו, ולכן ירדו למצרים 400 שנה, בגלל צרות העין, אלה הדברים. למדנו מכאן, שמצאת כאן את המספר 400, ירדו ל-400 שנה. אבל רבותיי, זה לא רק 400 שנה, כל מצרים בנויה על 400. כתוב ברוקח ועוד מפרשים, שלבנים היו צריכים לייצר כל אחד 400 ביום. את מתכונת הלבנים תיתנו, כותב הרוקח מתכונת, כל אחד נתן 400, תיתנו, תפתנו, 400 לבנים ביום היו צריכים לייצר. אז חוץ מ-400 שנה שירדו למצרים, היו צריכים לייצר 400 לבנים. מה זה המספר הזה? מה מונח במספר הזה 400? לא רק שהמספר הזה קשור ל-400, אומר הספר אורי ואישי במאמרי חג הפסח שלו, הערה נפלאה. המספר 400 הוא ציר שסובב במצרים בכמה וכמה נקודות. האחד, אומרת הגמרא מסכת פסחים דף צדיק ד', גודלה של מצרים 400 פרסה על 400 פרסה. זה הגודל של מצרים, כך אומרת הגמרא, מסכת פסחים דף צדיק ד'. ילקוט שמעוני, אומר המדרש עוד קופי א', 400 פתחים היו בארמונו של פרעה. 400 פתחים היה בארמון של פרעה, אלה הדברים שכתובים שם. כולנו יודעים מה שכתוב בחז"ל, על כל פתח ופתח, היה דובים ואריות. זאת אומרת, דוב אחד ואריה אחד על כל פתח, 400 דובים ו400 אריות. תשימו לב, ירדו ל-400 שנה, ייצרו 400 לבנים, היה לך גודלה של מצרים, הוא 400 פרסה, 400 פרסה. אומר הספר אורי ואישי, במאמר נוזיין, במאמרי המועדים שלו, רעיון מאוד מאוד יפה. ידוע לכולם שיש מושג שנקרא בלשונו של הזוהר, אשן. והר סיני אשן כולו, אומר הזוהר אשן, ראשי תיבות, עולם שנה נפש. מה זה עולם שנה נפש? ידוע לכולם, עולם זה מקום, הכוונה למקום שאדם נמצא, יש לך שנה, זה הזמן, ונפש זה האדם. הרעיון שכולם מביאים זה יום הכיפורים. יום הכיפורים נפגש האשן בשעה שהכהן הגדול נכנס עם הקו והמחתה, עם הקטורת ביום הכיפורים. כדור כולם שקטורת עוצרת מגפה, והיא רצון שבזה שאנחנו עוסקים כולנו בענייני הקטורת, והתחזקנו באמירת הקטורת בכל יום, גם בשחרית וגם במנחה, באמת תיעצר המגפה מעלינו. הכהן נכנס ביום הכיפורים עם הקו והמחתה, ומה מעלה את האשן. אומר לנו הזוהר הקדוש, האיש הקדוש ביותר, במקום הקדוש ביותר, ביום הקדוש ביותר. זה פירוש הדבר אשן, חיבור של שלושה. אומר הספר אורי ואישי, במצרים היה עולם שנה נפש. מה זה עולם שנה נפש? מקום זמן אדם. המקום הוא מצרים, 400 פרסה על 400 פרסה. הזמן ירדו למצרים ל-400 שנה. האדם, כל אחד מהם היה צריך לייצר 400 לבנים. אם ניקח נקודה נוספת, מצרים, זה הוא לא עוסק בזה, במצרים היה 400 פתחים בארמון של פרעה, והשאלה, מה טמון כאן? כדי להתחיל לסגור את הקצוות, בעזרת השם, ניגש לסיום ההגדה. בסיום ההגדה, חד גדיה, חד גדיה, דזבין הבא בתרי זוזי. אז פיוט הזה הוא פיוט, שהאמת יש לתת עליו את כל
להקדיש לו כמה וכמה שיעורים, לדבר על כמה וכמה רעיונות שיש בחד גדיה. זה אחד הדברים המופלאים ביותר שיש בהגדה של פסח, הפיוט הזה שלא נודע מי כתב אותו, והפיוט הזה מתחיל בסיפור גלגול ירידה למצרים ויציאת מצרים, הוא מסתיים באתה הקדוש ברוך הוא ושחט למלאך המוות, וכולנו תקווה שזה יעשה בקרוב, שהקדוש ברוך הוא ישחוט את מלאך המוות ויסיר את המגפה מעלינו. אלה הדברים שנאמר בעזרת השם בסיום ליל הסדר. אומר בעל ההגדה, אתה יודע מה קרה שירדנו למצרים? חד גדיה, חד גדיה. היה סיפור עם גדי אחד, חד גדיה, חד גדיה, וזבין אבא בתרי זוזי. הסיפור עם גדי, גדי הכוונה ליוסף, למה הכינוי שלו גדי? כיוון שגדי הגימטריה שלו היא 17, י' זה 10, ג' זה 3, ד' זה 4 זה 17. יוסף בן 17 שנה היה רואה את אחד בצון, והוא נער את בני בלהה ואת בני זלפה, נשי אביו וכו'. אבא שלו, ויהב יעקב ישראל את יוסף מכל בניו כי בן זקונים הוא לו, ועשה לו כתונת פסים. כמה הייתה שווה כתונת הפסים הזאת? אומרת הגמרא מסכת שבת, לא מזמן למדו אותה בדף היומי, אומרת הגמרא מסכת שבת דף י"ב, לעולם אל יעדיף אדם בין הבנים, שבגלל שני סלעים מילד שנתן יעקב ליוסף, התגלגל הדבר וירדו אבותינו למצרים. אז כמה השאלה כתונת הפסים הזאת, כמה הייתה שווה? היא הייתה שווה שתי סלעי מילת, זה השווי שלה, שתי סלעי מילת ולא יותר. אם ככה, איך התגלגלנו למצרים? התגלגלנו למצרים בגלל סיפור עם גדי, הסיפור יוסף הצדיק שקיבל מאבא שלו כתונת פסים, והכתונת הפסים הזו הייתה שווה שני סלעי מילת, בגלל זה התגלגל הדבר וירדו אבותינו למצרים. כך פותח בעל מחבר ספר, מחבר הפיוט חד גדיה. מאיפה הוא לקח את זה? מאיפה הוא לקח את זה שזאת הסיבה שהתגלגלנו למצרים? היסוד נמצא בשאילתות. בשאילתות, דרב החי גאון, כותב השאילתות. אסור להו לבית ישראל, אסור להם לבני ישראל, למי שנחת חברי. אסור לבני ישראל לשנוע אחד את חברו, דכתיב, לא תשנע את אחיך בלבביך. ואשכחה נמי, כותב השאילתות. דבדיל השנאה, שהיה האחים של יוסף עליו, דכתיב, וישנאו אותו, ולא יכלו דברו לשלום, נתגלגל הדבר וירדו אבותינו מצרים. אומר השאילתו, אתה יודע למה ירדנו לגלות? הכל בגלל השנאה ששנו האחים את יוסף הצדיק. עומד שם הנציב בעמק שאלה, ושואל שאלה מאוד יפה. לאברהם אבינו נאמר בברית בין הבתרים, ידוע תדע כי גר אזרחה בארץ עולהם, ועבדו ועינו אותם 400 שנה, שם אין סיבה כי האחים שונאים את יוסף. שם לא נאמרה הסיבה. אז מה אתה מספר לי עכשיו סיפור שבגלל ששנו את זה? אומר הנציב, נכון, היינו צריכים לרדת למצרים בכל מצב. זה נכון, אומרת הגמרא מסכת שבת, היה יעקב ראוי לרד למצרים בשלשלאות של ברזל. זה ודאי ככה. אבל אומר הנציב, תסתכל איך זה התגלגל, תסתכל מה הסיבה שירדנו למצרים. למה ירדנו למצרים? בגלל שנאת האחים, זה הסיבה. ואם ירדנו בגלל זה, אומרים חז"ל, הסיבה שבה התגלגלנו למצרים, זאת הייתה הסיבה. אומר המדרש, שכל טוב, אומר המדרש, אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, גר יהיה זרעך בארץ לא להם, לא היו ראויים השבטים לרד למצרים, זולתי זרעם. למצרים היו צריכים לרד את הילדים של השבטים הקדושים. ומי גרם להם לרד? למה הם ירדו למצרים? הם עצמם, אומר המדרש, ששנאה ששנו את יוסף אחיהם, בשביל זה נתגלגל הדבר וירדו למצרים. אתה יודע למה ירדו למצרים? בגלל השנאה ששנו האחים את יוסף. רבותיי, בוא נלמד פסוקים בפרשת וישב, אחרי שלמדנו שזה הסוד של ליל הסדר. חד גדיה, חד גדיה, דזבין הבא בתרי זוזי, זה הסוד של ליל הסדר. בוא נחזור בחזרה לפרשת וישב. אומרת לנו התורה, לאחר שעשה יעקב אבינו, עשה לו כתונת פסים, ויראו אחיו כי אותו אב אביהם מכל אחיו, וישנאו אותו ולא יכלו דברו לשלום. הנה שנאת אחים. ויחלום יוסף חלום, ויגד לאחיו, ויוסיפו עוד צנוע אותו. לאחר שזיפר להם את החלום של השמש והירח והכוכבים, אומרת התורה, ויקנו בו אחיו, ואביו שמר את הדבר. אז מה מצאנו פה? גם שנאה וגם קנאה, גם קנאה וגם שנאה. איך קוראים לקנאה ושנאה ביחד? כשלוקח את האות קוף של קנאה, אתה מחבר אותה לשנאה, מה קיבלת? קיבלת כאן את המילה קש, זה מה שקיבלת, או קיבלת את המילה סק, איך שאתה רוצה אתה תקרא לזה. אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל להבין, אחרי שהאחים מוכרים את יוסף, זורקים אותו לבור ומעלים אותו מתוך הבור ומוכרים אותו למצרים,
מה קורה? הכל בגלל קנאה ושנאה. מה עושה יעקב אבינו? אומר את התורה, ויקרא יעקב סמלותיו, וישם שג במותניו, ויתאבל על בנו ימים רבים. הפעם הראשונה שמופיע שק בתורה, איפה מופיע? מופיע אצל יעקב אבינו. למה דווקא שק? שק זה התשלום על קנאה ושנאה. רבותיי, קנאה ושנאה זה קש, ושק זה אותיות של קש. שק וקש זה 400. 400 קוף זה 100 ושין זה 300. זאת אומרת שאתה רוצה לדעת למה ירדנו ל-400 שנה, כי על קנאה זה 100 שנה ועל שנאה זה 300 שנה. 300 שנה ועוד 100 שנה זה 400. אתה רוצה לדעת למה ירדנו ל-400 שנה? כותב לך הרבינו בחיי, במקום שתמצא צרי עין תמצא 400. אומר לנו הכלי יקר, אתה יודע למה ירדו למצרים? כיוון שהאחים קינו ביוסף, על הכותונת הפסים שלו, יכן ירדו ל-400. אתה רוצה לדעת מה הרמז למספר 400? הרמז נמצא במקום מאוד פשוט, בקנאה ושנאה, קוף ושין ביחד, גימטריה 400. אם ככה בוא ונשתמש ברעיון יפה שמביא הספר אורי ואישי, שלקוח מדברי המהר"ם שיף, בהערות שלו למסכת חולין. כותב המהר"ם שיף, דע לך שדג טהור יש לו סימנים, סנפיר וקסקסת. סנפיר בגימטריה 400, קסקסת 3 פעמים 400, קסקסת, יש לך קו ושין, ואחרי זה קו ושין וטף, קסקסת 3 פעמים 400 במילה קסקסת. מה הרמז שיש כאן? נלמד רעיון יפהפה. רבותיי, יוסף הצדיק היה הפך צרי עין. יוסף הצדיק הוא לא היה עין טובה. מאיפה אני יודע שסופי יוסף היה בעל עין טובה? כי אנחנו כולנו יודעים שיוסף לא שולטת בו עין הבישה. ענה, מזרעה דה יוסף כעתינה, דה לא שלטה בעין הבישה. למה? כי יוסף אומר את הגמרא נמשל לדגים, שנאמר והתגול הרוב בקרב הארץ, ואומר את הגמרא במסכת ברכות, מה דגים שבים מכוסים לא שולטת בהם עין הבישה, אף זרעו של יוסף לא שולט בעין הבישה. למה לא שולט בהם עין הבישה? כי יוסף שמר על העין. מה הוא שמר על העין? כידוע לכולם, הוא מנע את עשיו מלהסתכל על אמא שלו, הוא לא הביט על אשת פוטיפר, הייתה לו עין מיוחדת. חוץ מזה הוא לא קינה באחים. חוץ מזה כשהאחים באו אליו, הוא לא נקם בהם. נתן להם את הכל, יוסף הצדיק היה טוב עין. אז אם הוא טוב עין, למה הוא דומה? לא שולטת בו עין הבישה, למה הוא דומה? דומה לדג. דג כידוע לכולם, דג טהור מה יש לו? סנפיר וקסקסת. אז יוסף מה הוא? הוא סנפיר זה 400 וקסקסת זה 3 פעמים 400. יוצא שאם אתה מוכר את יוסף, במה אתה צריך לראות? מכרת את הדג למצרים. אם מכרת את הדג למצרים, אז פגמת גם בסנפיר וגם בקסקסת. אז מה יש לך? סנפיר זה 400 וקסקסת זה 3 פעמים 400. אז אתה יורד ל-400 שנה, ואתה מייצר 400 לבנים, ואתה נמצא בארץ של 400 פרסה על 400 פרסה, ואתה נמצא בארמון שיש לו 400 פתחים, כנגד הסנפיר וכנגד הקסקסת. יוצא אם ככה, אתה נמצא בשיעבוד מצרים 400, ואתה נמצא גם בלבנים 400 ו-400 פתחים, וזה היסוד של סנפיר וקסקסת. אם ככה נוכל להבין שפרעו, מה הוא נקרא? אומר הנביא, פרעו נקרא התנין הגדול הרובץ בתוך יאוריו, שאמר לי יאורי ואני עשיתיני, אמר לו הקדוש ברוך הוא, והדבקתי דגת יאוריך בקסקסותיך, ככה נאמר על פרעו. יוצא שקסקסים ופרעו יש להם מכנה משותף, ויוסף שהוא דג מושלם שלא צולט בו עין הבישה נמכר למצרים, ושם 400 לתשלום הזה שפגעו ביוסף הצדיק בקינה ושנאה. ואולי על פי זה אפשר להבין את הגמרא במסכת ברכות, אומרת הגמרא, וינצלו את מצרים, אומרת הגמרא בברכות דף ט עמוד ב', אמר רבה מלמד שעשאוה כמצודה שאין בה דגן, ריש לקיש אמר מלמד שעשאוה כמצודה שאין בה דגים. יכלו לומר כנפה שאין בה קמח, או כספת בלי כסף. מה בחרו לומר? כמצודה שאין בה דגים? פירוש הדבר, שהיסוד של הדגים זה היסוד של הירידה למצרים. 400 שנה, סנפיר בקסקסת, הפגיעה ביוסף, כשיצאו משם, כמצודה שאין בה דגים. אם ככה נוכל להבין עכשיו את תחילת הרעיון, ונחבר את כולם בצוותא חדא. אומר בעל ההגדה, תדע לך, אתה רוצה לדעת למה ירדנו למצרים? חזל הקדושים יכלו לבחור שהילדים ישאלו שאלות, אבא, למה אתה מוחא כפיים? מה מונח בזה? לא זה, אמרו לנו חזל, קח מי מלח ותטביל בתוכו את הקרפס. למה קרפס? אומר לנו רבנו מנוח על הרמב״ם, אתה יודע למה? מסיבה פשוטה מאוד, כי קרפס הוא סוג של בד.
מאיפה אנחנו יודעים? במגילת אסתר, חור, קרפס ותחלת, אחות בחבלי בוץ וארגמן. מה זה קרפס? איזה בת זה? קרפס זה קטונת של פסים. קרפסים, זה הקטונת. קח קרפס, לא משנה אם זה תפוח אדמה, צנון, או מה שאתה רוצה, שים במי מלח. קרפס זה היסוד הזה שלקחו את הבגד של יוסף הצדיק, הקטונת פסים, והטבילו אותה בתוך מה? במה הטבילו אותה? הטבילו אותה בתוך דם של שעיר, בתוך הטעם הזה שמו, והשחטו שעיר עזים, והטבלו את קוטונת בדם. אם ככה תאכל שזה עשו, כותב שם רש"י, למה דווקא שעיר עזים? כי הדם של שעיר עזים דומה לדם אדם, זה מה שעשו. אומר לנו בעל ההגדה, אתה יודע מאיפה הכל התחיל? וישנאו אותו ויקנו בו, זה הכל היה חיצוני. איפה זה בא לכלל פעולה? הורידו את הבגד שלו, שלחו אותו למצרים והטבילו את זה בתוך הדם. קח את הקרפס, זכר לבגד, לא משנה איזה בורא פרי אדמה, תטביל אותו במי מלח, כנגד הדמעות של ויבק אותו אביו, תטביל אותו במי מלח, שים אותו, לזכור שזה תחילת החורבן, כך ירדנו למצרים, כמו שאומר השאילתות, כמו שאומר המדרש, וישנאו אותו והתורה אמרה, לא תשנא את אחיך בלבביך, לקחו את הקוטונת והטבילו אותו בדם של שעיר. אם ככה נוכל להבין את השאלה של המגיד מקושנית, התורה מתירה לקחת לך גם כבש וגם עז, למה אתה לא לוקח עיזים, שואל המגיד מקושנית? אתה יודע למה לא? אנחנו רוצים להתרחק מהנושא הזה של העיזים, למה? כדי לא לזכור שהשבטים הקדושים לקחו שעיר עזים ושחטו אותו והטבילו את הקוטונת שלו בדם, לא לוקחים קורבן פסח עזים, אף על פי שהתורה מתירה שלא יהיה לנו למזכרת תבון, ענינו דווקא מה מונח בקורבן הזה, קורבן פסח, דווקא מן השה ולא מן העזים. עד כאן למדנו דבר ראשון. אומרים לנו רבותינו, ואתה יודע איך הליל הסדר מסתיים? יצאנו ממצרים כשלקחנו אגודת עזוב וטבלנו אותו בדם. זה נפתח בהדבלה של דם של הקוטונת של יוסף, וזה נקבר בהדבלה של אגודת עזוב, אגודה, ועשו כולם אגודה אחת, לעשות רצונך בלבב שלם, את אותו דם של שעיר עזים, עכשיו לוקחים את הדם של הכבש, ושמים אותו על המשקוף ועל שתי המזוזות, כנגד שלושת המזבחות, כדי מה? כדי לתקן את מה שעשינו בפעולה הזאת של לקיחת האדם של השעיר והטבלת הקוטונת בדם, עכשיו אנחנו לוקחים את הקוטונת הזאת, עכשיו לוקחים אגודת עזוב, ובאגודת עזוב אנחנו מתקנים את אותו רעיון, אלה הדברים שקשורים לתחילת הנושא שלנו. אומר הרב מתתיהו סלמון בספרו, אגדה של פסח שנקראת בשם מתנת חיים. אומר הספר מתנת חיים לרב מתתיהו סלמון שליטה, שהקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה ואריכות ימים. המשך חוכמה, כותב בפרשת אחרי מות, אנחנו אומרים ביום הכיפורים, ושוב חוזרים ליום הכיפורים, אמרנו ששבת הגדול הוא מקבילה ליום הכיפורים. כי אתה סלחן לישראל ומוחלן לשבטי ישורון. שואל המשך חוכמה, מה נכנס שבטי ישורון? אתה אומר, חנון המרבה לסלוח, כי אתה מוכל וסולח. אתה אומר, מחלן לזה וסלחן לזה? אתה אומר, כי אתה מוכל וסולח אתה. מה אתה מביא כאן עכשיו? כי אתה סלחן לישראל ומחלן לשבטי ישורון, אמר המשך חוכמה. כי אתה סלחן לישראל זה חטא העגל ומחלן לשבטי ישורון חטא מכירת יוסף. יש לך שני חטאים שנמצאים עד עצם היום הזה. אתה יודע מה הם שני החטאים שנמצאים עד עצם היום הזה? חטא מכירת יוסף, שורש העבירות שבן אדם לחברו, וחטא העגל, שורש העבירות שבן אדם למקום, אלה שני עבירות שנמצאים עד עצם היום הזה. רב אלחנן וסרמן בספרו, כותב רב אלחנן וסרמן במאמר שנקרא מעשה אבות סימן לבנים, כותב רב אלחנן וסרמן, איך הצליחו אומות העולם להביא את העלילה הזאת, שמה? עלילה נוראה, שעם ישראל משתמש בדם של ילדים נוצרים כדי ללוש את הבצק של חג הפסח, לעשות את המצות מדם של ילדים נוצרים. כל עלילות הדם הנוראות שנשפך כל כך דם כמים ברחבי העולם בגלל אותם עלילות שקר, שחטו ילדים וזרקו אותם בתוך חצרות בתי כנסת בתקופת המהר"ל ועוד. מה מונח כאן בדבר הזה? שואל הרב אלחנן וסרמן, הרי כל דבר שקר שאין בו משהו אמת, אין לו על מה לחול, איך יכול להיות גזירה כזאת? אומות העולם השתגעו, אנחנו הלכנו ושחטנו ילדים כדי ללוש מהדם שלהם את הבצק לליל הסדר? מה מונח כאן? מה מונח כאן? אומר רב אלחנן וסרמן, והשם יכפר בעדים טעיתי, כמו ששיקרו את יעקב אבינו והביאו לו את הקטונת הזאת באדם ואמרו הקרנה הקטונת בנך, אם לא, אותו דבר חזר אלינו אחר כך עם הדברים הנוראים האלה, עם מה שקראנו ומה שקראנו בדברי ימי ישראל, כמה עלילות דם וכמה דם יהודי נשפך במים על התרגיל הזה שעשו האחים לקחת את הקטונת של יוסף ולהטביל אותם בדם, והשם יכפר בעדי אם טעיתי. אומר הספר מתנת חיים,
פותחים את הלילה הזה בקרפס. למה קרפס? מטבילים במי מלח. אומר רבינו מנוח, קרפס זה בגד שהוא של פסים במי מלח, כנגד הדמעות שבכו עם ישראל לאורך הדורות על השנאת אחים שהיה לנו. אם ככה סיבבה השגחה עליונה באת בשגר, שהאלף דה פסח מכוון כנגד תשעה באב. למה אלף דה פסח מכוון כנגד תשעה באב? כי באלף בפסח זה הזמן שיצאנו ממצרים לאחר גלות ממושכת כל כך. מה הייתה הגלות הנורא הזאת? הגלות הנורא הייתה דבר נורא, והיום היא באה לומר לנו, רבותיי, שנאת האחים היא זאת שהורידה אותנו לגלות מצרים. חד גדיה, דזה בן אבא ביטרי זוזי, זה הגלות שהביא אותנו לגלות הנורא של גלות מצרים. מה זה נוגע אלינו? אומר לנו חז"ל, דע לך דבר נפלא ביותר. אומר לנו חז"ל, תדע לך שברגע שבן אדם שונא את האח שלו, זה עבירה שבגינה ירדנו למצרים, אומר השאילתות, ככה אומר המדרש. אם ככה אנחנו פותחים את ליל הסדר, קדש יש לנו בכל שבת, אורחת יש לנו בכל שבת. קרפס לומר לנו, לקחו את הכותונת של יוסף והדבילו אותה, זה השורש לשנאת אחים, כמו שאומר המשך חוכמה. כי אתה סלחן לישראל חטא העגל, שורש העבירות שבן אדם למקום, ומכירת יוסף, שורש העבירות שבן אדם לחברו. מתי זה קרה? הירידה למצרים הייתה בגיל העבירה הזאת של שנאת חינם. אומר הרב מתתיהו סלמון, תשעה באב חל תמיד באותו לילה. תדע לך שאם אתה בליל הסדר לא תתקן את השנאת אחים, אתה תמשיך לשבת בעוד ארבעה חודשים על הרצפה. בלילה הזה אתה חייב לתקן שנאת אחים. אז מה עושים? כמו שבמצרים לקחנו אגודת אזוב, והיינו כולנו מאוחדים כאיש אחד בלב אחד, הולכים לקבל קבלת התורה, ולקחתם אגודת אזוב ודבלתם בדם אשר בסף, אם נהיה מאוחדים ומאוגדים, יהיה נגב בחוץ ואנחנו ננצל. היסוד שלנו בייחוד יעשו כולם אגודה אחת. אם נהיה כולנו באחדות, נוכל על ידי זה, בעזרת השם, להיגאל. אלה הדברים שאומר הרב מתתיהו סלמון. על פי היסוד הזה, אומר הספר שמן ראש, אני רוצה לומר לך יסוד נפלא ביותר. שאלנו, חז"ל הקדושים אומרים במסכת פסחים, שאתה לוקח את הקורבן פסח, איך אתה לוקח את הקורבן הזה? אתה לוקח את הקורבן הזה כשהוא נעשה על הגב, אתה לוקח אותו, אומרת הגמרא, אמר רב איליש, כמו ישמעאלים שלוקחים אותו על הגב. מה מונח כאן ביסוד הזה? אותו דבר הוא שואל, כתוב בתורה שעם ישראל יצא ממצרים, היה שירי המצה והמרור על שכמם, כך אומרת התורה, בצקם על שכמם. אומר רש"י שירי מצה ומרור, וכל אחד שואל את עצמו, לא היה להם בהמות על מה לשים את שירי המצה והמרור? אומר רש"י, משום חביבות המצווה. נו, שואל הספר, שמן ראש, אני לא מבין, אתה רוצה משום חביבות המצווה, תשים אותם מלפנים. למה דווקא בסקם צורות משנותם על שכמה, מה מונח בזה? אומר הספר, דבר נפלא ביותר, אומר הספר שמן ראש, אתה זוכר, בפגישה של יוסף עם האחים, הוא יוסף בכה עם כל אחד ואחד, שהוא הגיע לבנימין, מה כתוב בתורה? אומרת התורה שהוא בכה על צווארי בנימין אחיו, הוא בכה על הצוואר שלו. מה יש בצוואר? שואלים חז"ל, צווארי בנימין אחיו, וכמה צווארים היו לו? הוא חז"ל, שני בתי מקדשות שעתידים להיות בחלקו של בנימין ועתידים להיחרב. רבותיי, עכשיו זה הזמן לבכות על בית המקדש? מה מונח כאן ביסוד הזה? אמר הגאון רבי יחזקאל מקוזמיר, האדמו"ר רבי יחזקאל מקוזמיר, אמר דע לך, יוסף ובנימין ראו, אמנם עכשיו האחים מאוחדים, תראה, יהודה היה מוכן למסור את הנפש שלו על בנימין, אין איחוד יותר גדול כמו שהיה באותו רגע, שיוסף אמר אני יוסף, האחים כולם היו מחוברים איתו, יהודה מוכן למסור את הנפש שלו, אני יושב במקומו, אני מוכן למות במקומו, תראה לאיזה מעלה, לאיזה פסגות הגיעו השבטים באותו רגע. אומר יוסף ואומרים יוסף ובנימין, זרעי המחלוקת עדיין לא נגמרו, זרעי השנאה עדיין לא נגמרו, והיות וזרעי השנאה עדיין לא נגמרו, השנאה הזאת נמשכת. אם אתה לא נתקן את זה, יחרבו שני בתי המקדש. הבית המקדש הראשון לא נחרב בגלל העבודה זרה, גילוי ראש שפיכות דמים, אבל היה, אומרים חז"ל, שנאה בין הנשיאים, היו דוקרים זה את זה בחרבות שבלשונם. בית שני נחרב בגלל שנאת חינם. דע לך שבשעת המפגש, בשעת המפגש עצמו שנפגשו יוסף והאחים, הם בכו על הצוואר, על מה? על בית המקדש שקרוי צוואר, כמגדל דוד צווארך, כמו שנאמר בעזרת השם, בליל שבת, נאמר בעזרת השם, בליל
פסח, בסיום הפסח אומרים שיר השירים. דע לך שזו המעלה הגדולה, דווקא בשעה הזאת שהאחים נפגשו, בשעה הגדולה הזאת הם בכו על הצוואר, על בית המקדש שעתיד להיחרב בגלל שנאת חינם. אומר הספר שמן ראש, משרותם צורות להם על שכמם, אומר רשי שירא מצא ומרור. למה דווקא על שכמם? זה אותו מקום שיוסף בכה על צווארי בנימין אחיו. איפה הוא בכה? על השכם, על הצוואר, הכוונה שהוא נפל לו כאן על השכם. שם אתה לוקח את שירא המצב המרור. יצאנו ממצרים עם מצא, אבל עדיין נשאר מרור. מה זה עדיין נשאר מרור? עדיין נשאר שנאת חינם בינינו. אם לא נתקן אותו, יחרבו לנו בתי המקדש. אם ככה אומר הספר שמן ראש, רעיון נפלא ביותר, אומרת הגמרא, אתה יודע איך אתה לוקח את הקורבן פסח? אתה שם אותו על הגב, כך אומרת הגמרא. כל אחד נותן פסחו ומבשילו לאחוריו. אמר רב אילי שטיות, אומר רשי כדרך הישמעאלים. שואל רב שלמה קלוגר, מה אכפת לך איפה הם לוקחים את זה? בסל, ישימו על הראש, ישימו בסלים, מה אכפת לך? מה חזל רושים? תיקח אור, תשים אותו על הכתפיים. אומר לנו רב אילי, שתדע לך כדרך הישמעאלים. אומר הספר שמן ראש, אני רוצה לומר לך, קורבן פסח נועד לתיקון חטא מכירת יוסף. קורבן פסח אוכלים אותו במשפחה, זה קורבן שנעשה עם המשפחה הגרעינית, אתה אוכל אותה במשפחה בחבורה אחת, זה לא קורבן שנעשה ביחד עם הגר והיתום והאלמנה והלוי, זה משפחה. למה משפחה? כי בחג הזה אנחנו מאחדים מחדש את המשפחות, מאחדים לתיקון מה שהאחים שנו את יוסף. תיקח את הקורבן פסח, שים אותו מאחורה. למה מאחורה? אומר רב אילי שטיות, כמו הישמעאלים. למה אתה מזכיר לי דווקא את הישמעאלים? אומר הספר שמן ראש, דבר נפלא ביותר, בוא נחזור למכירת יוסף. מה קרה עם מכירת יוסף? שנאו אותו וכינאו בו, ומה עשו? אמרו, מה בצע כי נהרוג את אחינו וכיסינו את דמו? בוא נמכור אותו לישמעאלים. וישאו עיניהם ויראו, והנה אורחת ישמעאלים באה מגלעד, וגמליהם נושאים נוחות וצריבלות, הולכים להוריד מצרימה. לכו ונמכרנו לישמעאלים, וידינו אל תהי בו. ויעברו האנשים מדיינים סוחרים, והמשכו ויעלו את יוסף מן הבור, והמכרו את יוסף לישמעאלים ב-20 כסף. ויביאו את יוסף מצרימה. אומר רשי, מי מכר אותם לישמעאלים? האחים מכרו אותם לישמעאלים. אומר רב איליש, שאתה לוקח את קורבן פסח, מה המטרה בקורבן פסח? מאחדים את כל המשפחה. מי אוכל אותו? סלב בית אבות, הוא נאכל במשפחה. תזכור טוב, שכל מה שירדנו למצרים היה בגלל שנאת אחים. ירדנו בגלל שנאת אחים. תזכור שהאחים מכרו אותו למצרים, ומכרו אותו דרך הישמעאלים. תשים את הקורבן פסח מאחורה, כדרכם של הישמעאלים. תעיות, אומר אביליש, כדרכם של הישמעאלים. תזכור מה קרה ביסוד הזה של הירידה למצרים. אם ככה, רבותיי, יש לנו רמז. עם ישראל יצא ממצרים עם משרותם, כמו שכתוב בפסוק, צורות על שכמם, שירי מצה ומרור. לומר לנו שמה? צריכים להוציא מאיתנו את המצה ואת המריבה. אומר הספר מגלה עמוקות באופן קוף צדי ג', יש שר גדול ברקיע שנקרא בשם אמן מנה. יש לו, אני לא נכנס עכשיו מה מונח ביסוד הזה, דיברנו על זה בעבר, רק נאמר אותו בקצרה, מי שרצה יעיין שם בפנים. בידו של אמן מנה נמצא יד ימינו שעיר עיזים של מכירת יוסף, וביד שמאל איל של יצחק. ושעיר עיזים שביד ימין הוא כנגד הנקמה של מכירת יוסף, וישחטו שעיר עיזים, זה הנקמה. ועדיין במקומה עומדת, אומר לנו המגלה עמוקות, ונפרע אותו כתרוג בחורבן בית המקדש. יוצא שחורבן בית המקדש קרה בגלל מה? בגלל מכירת יוסף, זה מה שכתוב כאן. אומר הספר ים דרך, עכשיו תבין טוב מאוד, אתה מבין למה קוראים לזה מצא? כי כל הירידה שירדנו למצרים בגלל מה? בגלל מצה ומריבה. יצאנו ממצרים על מה? על זה שהפסקנו לריב, היו כולם מאוחדים. בא בעל הגדה ואומר, מוציא מצה, תוציא את המריבה מהבית, תוציאו את המריבות מהבתים, קורבן פסח, תהיו כולם מאוחדים בחבורה אחת. אם ככה בסייעתא דשמיא, פותחים בקרפס, זה התחילה לירידת מצרים. אוכלים ביצה, לומר לך שעוד מעט הולך להיות תשעה באב, אבל מסיימים בהלל נרצע. אם אנחנו נתקן את השנאת חינם ונרבה באהבת חינם, אז ההלל שנגיד יהיה נרצע. ואם ההלל יהיה נרצע, נוכל להבין הרבה יותר טוב. שמה? אמנם בעוד 4 חודשים יהיה לנו תשעה באב, אבל בשבת נוחמו, מה נאמר בפסוק? נרצה אבונה, האבון של שנאת חינם, לקחה מיד השם כפליים בכל חטאותיה, מתחילים בביצה ומסיימים בנרצה,
מתחילים בתשעה באב ומסיימים בשבת נחמו. רבותיי, זה הלילה הזה, הלילה שבא לכפר על שנאת אחים. אומר לנו הספר חסידים בסעיף חף, אבונות שבן אדם למקום אל תספר, אבונות שבן אדם לחברות תספר. לילה שלם שאנחנו פותחים אותו בקרפס לומר לנו שנאת אחים. רבותיי, שנאת אחים, אומרים חז"ל במדרש תנחומה, פרשת שמות עוד חף זין, אתה מוצא, אומר המדרש, על הפסוק, מי יתנך כאח לי, בשיר השירים, אומר הפסוק, אתה מוצא, כל האחים שונים זה לזה, כל האחים אחד שונא את השני, מתחילת הבריאה, קין שונא את הבל, עשיו שונא ליעקב, אומר המדרש, השבטים שונים אחד את השני, ישמעאל שונא את, היחידים שלא שונאים אחד את השני, מי זה? אהרון ומשה, שנאמר, הנה מה טוב ומה נעים שבת אחים גם יחד. אם אתה רוצה לתקן, אם הירידה למצרים הייתה בגלל שנאת אחים, איזה אחים אתה יכול לשלוח לגאול? רק שני אחים שלא שונאים אחד את השני. זה הימים האלה שולחים את אהרון ומשה. בספר שנקרא בשם מדרש אליהו, סמוכים לעד, הספר של רבי אליהו כהן מזמיר, הוא כותב על הפסוק, אם בחוקותיי תלכו, הוא כותב דה לך. גאולה ראשונה ממצרים הייתה באלף מהם, אהרון ומשה. גאולה אמצעית, גלות מדי, אסתר ומרדכי. והגלות האחרונה תהיה על ידי אליהו במשיח צדקנו. וכולנו בעזרת השם מחכים לאליהו הנביא, פותחים לו פתח, מזמינים את אליהו הנביא לבוא, משאירים כוס אליהו הנביא. אז כולנו תקווה בעזרת השם שהשנה הגאולה תבוא על ידי אליהו במשיח צדקנו. אם ככה יוצא רבותיי, שהגלות הזאת 400 שנה הייתה בשנאת אחים, והאהבה שיש לנו, במה? באיחוד כולם, וכך אנחנו אומרים בכל חודש, בברכת החודש, מי שעשה ניסים לאבותינו, וגאל אותם מעבדות לחירות, הוא יגאל אותנו בקרוב, ויקבץ נידחינו מארבע כנפות הארץ, מה צריך בשביל זה? חברים כל ישראל ונאמר אמן, על ידי איחוד עם ישראל, האיחוד של כולם, הוא יביא לנו את הגאולה. רבותיי, אלמלא דמסתפינה, אני רוצה לומר דבר אחד, אנחנו נמצאים, אני חושב, בתקופה שאין לנו איחוד יותר גדול מהתקופה הזאת. רבותיי, שימו לב, מה נעשה בבתי חולים, תראו כמה אהבה וכמה חמלה וכמה רחמים לאנשים שמטפלים בחולי ישראל, רחמנא ליצלן 5,000 חולים שיש היום, או קצת יותר מ-5,000, רחמנא ליצלן 20 יהודים כבר קיפחו את חייהם במחלה הנוראית הזאת, למרות שכמובן הכל נעשה ברחמים גדולים של הקדוש ברוך הוא, זה לא המגפות שהמדרש אומר, מגפה שיש בספרד ומגפה שיביא מגפות ודבר על אומות העולם, שם 800 אנשים ביום ו-600 אנשים ביום ו-700 אנשים ביום, כאן יש לנו בכל התקופה הזאת, ברחמים גדולים, הקדוש ברוך הוא מרחם עלינו, 20 יהודים קיפחו את חייהם, רחמנא ליצלן, כל יהודי הוא נצח נצחים, אבל תראו בתוך השחור שבעין, תראו כמה לבן מונח כאן. אם ככה רבותיי, אנחנו אומרים בכל שבת, בקדושה של מוסף, הן גאלתי אתכם אחרית כראשית. עם הגאולה הראשונה, גלות מצרים עלתה על ידי אהרון ומשה באהבה, שבת אחים גם יחד, הנה מה טוב ומה נעים שבת אחים גם יחד, גם הגאולה האחרונה תהיה בשבת אחים גם יחד. פירוש הדבר שהן גאלתי אתכם שהיה אז, כך יהיה כאן. איך היא תעשה? על ידי איחוד וליכוד עם ישראל. אין לך דבר יותר גדול מזה. רבותיי, תשימו לב, גאולת מצרים, אנחנו שותים 4 כוסות בליל הסדר, אחד הסיבות כנגד 4 פעמים כוס שנאמר בחלומו של שר המשקים. איך שר המשקים נכנס לכלא? הוא נכנס לכלא בגלל זבוב שנכנס לו לכוס, בזה הוא נכנס לכלא. זבוב שנכנס לכוס שלו, הביא אותו לכלא. הוא חלם על 4 כוסות, הוא בישר ליוסף שיוצא מהכלא, ועם ישראל יוצא ממצרים, כנגד זה שותים 4 כוסות בליל הסדר, והוא זה שאמר לפרו, ושם איתנו נער עברי, מזה יצא יוסף מן הכלא, מזה באה הישועה. יוצא שהישועה ממה התחילה? מזבוב. הן גאלתי אתכם אחרית כראשית, אם הגאולה הראשונה באה על ידי זבוב, אין ספק שהגאולה האחרונה גם היא תהיה על ידי זבוב. כך אמר לי יהודי, הגלות האחרונה באה על ידי קורונה, גם הוא זבוב. אבל לא רק זה, בהן גאלתכם אחרית כראשית. כאמר הרמב"ן והבאנו אותו בשבוע שעבר, יצאנו ממצרים בזכות צעקה, ונצעק אל השם אלוקי אבותינו, וישמע השם את קולנו, ויער את עוניינו, את עמלנו ואת לחצנו. אומר הרמב"ן, ואף על פי שלא היו ראויים להיגאל, אלא בזכות הצעקה, הקדוש ברוך הוא שמע וקיבל את תפילתם ברחמיו. עד כאן הדברים שהוא מדבר על גבי תפילה. רבותיי, ראיתי שם משמואל, שנת תפרש עין ב' את השאלה ששאלנו מקודם. אמר פרו, לא תוסיפון, כתוב שמה לא תוסיפון באלף. כותב השם משמואל דבר נורא,
ארבע גזרות גזרו גזר פרעה על עם ישראל במצרים. מה הגזרה הקשה שבכולם? לא תוסיפו לתת תבן לעם. והיא הייתה הגזרה הקשה שביותר. כך אומר גם המדרש. למה? שלא ניתן להם מנוח להשיב רוחם עליהם. אומר הספר שם ישמעאל, וידועים דברי רב דוד ללובר. רבותיי, לקרוא ולא להאמין. לא תוסיפו נאמר באלף, לא תוסיפו, לא צריך אלף. תו מספיק. מה זה לא תוסיפו באלף? ומלשון אסיפה. לא תוסיפו באלף, מלשון נאספו. שמה? אסר עליהם להתאחד ביחד. אסור להיות מאוחדים. כי על ידי שאנשים מאוחדים ומלוכדים, זה נותן לאחד חוזק לעודד את השני. אתה נפגש עם מישהו בבית הכנסת, הוא מסתכל על הפנים שלך, רואה פניך נפולות, הוא מחייך אליך, מאיר לך פנים. אתה פוגש בבית הכנסת, אתה הולך לשיעור, אתה רואה מישהו פניו נפולות, אתה איתו ביחד. האסיפה שלנו כולם ביחד, מעודדים אחד עם את השני. הקדוש ברוך הוא מה עשה במצרים? גזר פרעה לא להתאסף ביחד יותר. כותב רב דוד דלובר, אם ככה יש ליתן בפשיטות, טעם, מדוע הגזרה זו הייתה האחרונה? מתי התחילה הגזרה הזאת שתבן לא ניתן לנו יותר? מתי זה התחיל? ברגע שמשה רבינו הגיע וביקש לשחרר, אמר פרעה, גמרנו, תבן לא נותנים יותר לכם, אתם צריכים לקושש, לא תוסיפו לתת להם תבן, התחילו לקושש. כותב רב דוד ללובר, אם הייתה הגזרה זו תרם הגאולה, אם הגזרה הזאת הייתה לפני כמה שנים, לא היה יכולת בידי ישראל לעמוד בגזרה הזאת. רק על ידי שהייתה הגזרה הזאת דקות ספורות לפני הגאולה, מתי זה התחיל? בפסח, שנה לפני שיצאו, אז אמרו להם לקושש, בראש השנה כבר פסקה עבודה מאבותינו. אומר אם ככה, אם עם ישראל היה מקבל את הגזרה הזאת כמה זמן קודם, לא היו יכולים להתמודד איתה. ולכן הגזרה הזאת באה ממש לפני היציאה. לפני היציאה שקדוש ברוך הוא ידע יוצאים, אומר עכשיו אני יכול להביא את הגזרה הזאת, לא לאסוף יותר תבן. למה? כדי שלא ייפגשו יותר. רבותיי, אם ככה למדנו, שהגזרה הזאת שלא ניפגש, זו הייתה הגזרה לפני הגאולה. אולי ואולי, הן גאלתי אתכם אחרית כראשית, אם הגאולה האחרונה הגזרה הייתה הנוראה, שלא נוכל להיפגש אחד עם השני, אני חושב שהן גאלתי אתכם אחרית כראשית, זה בדיוק מה שמתרחש היום. לא נפגשים אחד עם השני, לא בבתי ספר, לא בגני הילדים, לא בבית יעקב, לא בישיבות, לא בכוללים, לא בבתי כנסת, לא בשחריץ ולא במנחה ולא במאירים. אומר הקדוש ברוך הוא, כל אחד לבד, זה סדר גרעיני, כולם לבד, אבל אל תדאגו, הן גאלתי אתכם אחרית כראשית, ככה זה הולך לקראת הגאולה, בשביל מה? כדי להרבות אהבת אחים. עכשיו קשה לך, אתה לא יכול לפגוש את החבר שם מהבית כנסת. מזל, במצרים לא היה להם טלפונים. במצרים אי אפשר היה להתקשר אחד לשני. אי אפשר היה להעביר מסרים. אנחנו ברוך השם, אי אפשר לראות את הפנים, אבל לפחות אפשר לדבר בטלפון. הגעתי אתכם אחרית כראשית, אם זאת הייתה הגלות האחרונה, אם זאת הייתה הגזרה האחרונה, אומר לנו רב דוד ללובר, זו הגלות הקשה שבכולם, הגזרה הקשה שבכולם. מה? אי אפשר להיפגש אחד עם השני, אי אפשר לראות אחד את השני. אין לך גזרה קשה מזו. אם אין לך גזרה קשה מזו, הגעתי אתכם אחרית כראשית, בוודאי שעצם זה שכולנו מתכנסים כאן, כולנו יודעים שהשיעור הזה שנעשה, מה שנקרא, מתוך הבית, ללא קהל, רק מספר צופים בודדים שנמצאים כאן, ועושים חסד, שאני לא אדבר אל הקירות, ברוך השם, שאני אוכל לדבר לכמה אנשים ששומעים את השיעור, אנחנו בעזרת השם, בקרוב ממש, נלך כולנו לקבל משיח צדקנו, נבטל את הקינה ואת השנאה בינינו, כולנו לקודים, בתוך הבתים, מבלי יכולת לצאת, זה מביא אותנו להתעוררות עצומה ומיוחדת, להתלכד ולאחד כולנו עד כמה אנחנו בעזרת השם רוצים להתחבר. איך אומר המדרש בתנא דבאליהו, אמר הקדוש ברוך הוא לישראל, בני אהוביי, כלום חיסרתי דבר שאבקש ממכם, ומה אני מבקש ממכם? אלא שתהיו אוהבים זה את זה, ותהיו מכבדים זה את זה, ותהיו יראים זה מזה. רבותיי, אנחנו מתחילים עם ביצה, הביצה הבאה לומר לנו שיש תשעה באב, בעוד ארבעה חודשים. אנחנו כולנו מקווים שהשנה לא נצטרך את הביצה הזאת להזכיר לנו שיהיה תשעה באב. כולנו מקווים בעזרת השם שיהיה פסח כשר ושמח לכולם. והייתי רוצה ברשותכם לעמוד על נקודה מאוד פשוטה. אמרנו שאלף מם, אלף מם זה היסוד של אהרון ומשה, אלף מם זה היסוד של אסתר ומשה. ומרדכי, ואלף מם זה היסוד של אליהו ומשיח צדקנו שכולם מחכים להם. רבותיי, אני רוצה רק לעמוד על דבר מאוד מעניין. כולם נמצאים בבתים, אני רוצה לתת רעיון מאוד יפה.
בשנה שעברה הוציאו לאור שני אנשים חידון מאוד מאוד יפה שנעשה לילדים על ענייני חג הפסח. החידון הזה נקרא חידון לפסח בענייני ליל הסדר וגלות מצרים, יצא בהוצאה חדשה השנה, ניתן להשיג אותה אצל שני יהודים טובים, הרב מאיר גבאי והרב נפתלי מאלעד. הם עושים משלוחים לבתים, מתנה יפהפייה, עיסוק לילדים, כולם מחפשים עיסוק לילדים בשעה הזאת. אפשר להתקשר אליהם בטלפון 050-4170-270, 058-322-7000, 058-320-8888. מי שרוצה יפנה אליהם, משחק יפה לילדים, יהיה רצון בעזרת השם שהחג הזה נזכה עוד כולנו לחוג אותו בבית המקדש, בביאת גואל צדק, ונזכה שהקדוש ברוך הוא ישלח רפואה שלמה לכל חולי עמו ישראל. הקדוש ברוך הוא יתמיד את בריאותם של כל הבריאים בעזרת השם, ישלח רפואה שלמה לכמה וכמה יהודים שאני מכיר באופן אישי, רבי אברהם בן אליס, שהקדוש ברוך הוא ישלח רפואה שלמה, רבי ישראל זאב בן מלכה, שהקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה, לרבנית מנדלאה בת בלימה, שהקדוש ברוך הוא ישלח לה רפואה שלמה. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ירפא את כולם, ירפא את כל החולים בעמו ישראל, יתמיד את הבריאות של כולם, וכולנו נזכה בעזרת השם לשמוח השנה בבית המקדש, בביאת גואל צדק, ושם נאכל מן הצבחים ומן הפסחים, בבית המקדש שיבנה במהרה בימינו, הרבה אהבת אחים, הרבה קרבת אחים, ונזכה כולנו לגאולה השלמה במהרה בימינו. חג שמח וכשר לכולם.